בשבוע שעבר הזכרנו מה שמובא בפרשה של השבוע, פרשת וישלח, את המאבק במלחמה בין יעקב למלאך. זה קרה, כל זה קרה בשעה שיעקב אבינו חזר מחרן, וכבר בח... הוא חזר מחרן ברכוש גדול מאוד, כתוב שהיה לו הרבה מאוד עדרים, גמלים, חמורים עבדים שפחות ובדרך לארץ ישראל במקום שנקרא נ, נ, נחל יבוק היכן זה נמצא? זה נמצא מזרחית לנהר הירדן נהר הירדן כידוע זורם מהכנרת עד לים המלח בערך בערך באמצע הדרך זה בערך 130 קילומטר זאת אומרת בערך 65 קילומטר דרומית לכנרת, יש שם נחל שזורם למעשה מירדן, ממדינת ירדן, הוא זורם אל נהר הירדן עצמו. הנחל הזה נקרא נחל יבוק. יעקב אבינו כשחזר מחרן, שזה באזור עיראק, צפון עיראק, חזר לארץ, הוא היה צריך לעבור את הנחל הזה, לחצות אותו. התורה מספרת לנו שיעקב אבינו העביר את כל המחנה הגדול שלו. היה לו מחנה גדול מאוד, יש אומרים שהיו לו, במדרש כתוב שהיה לו שישים ריבו כבשים ועיזים, זאת אומרת רק שש מאות אלף כבשים ועיזים, זה מלבד או, עוד, עוד, עוד הרבה דברים. אז להעביר את כל המחנה הזה, את מעבר יבורק, זה היה משימה לא פשוטה, הוא העביר את כל המחנה הגדול. אחרי שהוא גמר להעביר את כל המחנה הגדול, כתוב שהוא שכח שני פחים קטנים, שני פחי שמן קטנים הוא שכח להעביר אותם, זאת אומרת מכל המחנה הגדול. יעקב אבינו חזר בלילה, אחרי שהוא העביר את כל המחנה, הוא חזר להביא את שני הפחים הקטנים האלה. מדוע מדוע, הוא חזר להביא אותם? רש"י מביא את הסיבה. זה כתוב במדרש רבה, אבל הוא רש"י מביא את זה. מכיוון שצדיקים ממונם חביב עליהם. הצדיקים מקפידים מאוד על הממון שלהם. יש כמה סיבות למה הם מאוד מקפידים על הממון, בפשטות כי ברגע שיש להם ממון אז הם יכולים לעסוק בתורה, בעבודת השם, הם לא צריכים להיות לא מוטרדים בעניין הפרנסה. לכן חביב, חביב ממונם של צדיקים עליהם. אז יעקב אבינו חזר בחזרה, בחזרה עבר את, ה, את מעבר יבוק והלך להביא את שני הפחים הקטנים האלה. ואז כתוב ויבטר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד על עוד השחר. וידוע שחז"ל אומרים שהאיש שנאבק איתו זה היה סמ"ח מ"ם בעצמו ולכאורה יש פה שאלה הידוע אדם צדיק תלמיד חכם גדול היום זה בארץ זה לא מצוי אבל פעם הייתה בעיה להישאר לבד בלילה במקום לא מיושב מדוע כי פעם היו מזיקים היה כל מיני דברים שהיו יכולים להזיק ש״ד מזיקים היום זה לא קיים בפרט בארץ אולי בחוץ לארץ יש מקומות שכן אבל בארץ זה כמעט לא קיים אז אז יש שאלה מי, מי התיר ליעקב אבינו ללכת ולהביא את הפחים הקטנים אז רש"י אומר בגלל שחביב ממונם הם, הם מקפידים על כל דבר של ממון אבל באמת התשובה של רש"י לא מובנת וזו תשובה של חז"ל מדרש הבא חז"ל התשובה לא כל כך ברורה מדוע? כי גם כשאנחנו אומרים שחביב ממונם שצדיקים עליהם יש היגיון בדבר צריך להיות איזה דבר הגיוני בדבר הזה פירוש הדבר נכון הצ, הצדיק מקפיד על הממון שלו אבל אבל, אז אם, אם בן אדם נניח רק להסביר קצת מה זה ההקפדה פה של יעקב אבינו יש איזה צדיק ברוך השם השם ברך אותו יש לו רכוש מזומן זה לא בלי חובות שהוא מוערך ב-800 מיליון דולר והוא איבד הוא איבד בתאילנד הוא איבד בטיילנד, הוא איזה מטפחת ששווה עשר שקל צעיף הוא היה, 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 היה צריך להיות שם וויתר על איזה צורך של עסקים הוא איבד שם בתאילנד צעיף של עשר שקל, הוא הגיע כבר לארץ. חביב ממונם של צדיקים, אליהם הוא יחזור בחזרה לתאילנד בשביל להביא את הצעיף הזה? זה, על זה אנחנו אומרים חביב ממונם של צדיקים? הרי יש גבול והיגיון לדבר הזה, מה שאנחנו אומרים חביב ממונם. לכן זו שאלה גדולה. מי התיר ליעקב אבינו להסתכן, להישאר לבד, ואנחנו רואים באמת שהס"מ בעצמו נלחם איתו כל אותו הלילה. מי התיר לו את זה בכלל לעשות את זה? לכן, בגלל השאלה הזאת, אנחנו, השאלה זה רק סיבה להתבונן קצת יותר בעומק הדבר. אומר רבנו אריה הקדוש, ובאמת אין הדברים כפשוטם בכללו, לא. אלא כל העניין שיעקב אבינו חזר זה מסיבה פנימית ועמוקה מאוד מדוע הוא חזר ומדוע הוא, הוא מסר את הנפש להביא את שני הקדים האלה, את שתי הפחי שמן האלה, מה הייתה הסיבה של יעקב אבינו? אומר רבנו אריה הקדוש בספר שנקרא ספר הליקוטים, הוא אומר כל הרכוש שיעקב אבינו הביא מחרן הכל זה היה בסודות גדולים מאוד להוציא את הנשמות להוציא את נשמות ישראל מבין הקליפות בגלל חטא אדם הראשון כל, עם, כל נשמות ישראל שהיו כלולות באדם הראשון כולם, כולם נפלו למקום אנחנו לא מבינים את זה אנחנו רק אומרים את הדבר הזה לא בעולם הזה זה לא היה בעולם הזה הנשמות נפלו למקום של טומאה ושל קליפות הנשמות שנמצאות שם כתוב בספרים הקדושים בספרי המקובלים לא יכולים לבוא לעולם הזה הם לא יכולים להיוולד בעולם הזה מדוע הם לא יכולים להיוולד בעולם הזה? מכיוון שאם הם יבואו מהמקום הזה ישירות לעולם הזה הכל ממונה ייוולדו ויגדלו בעולם הזה ודאי יחטאו מרוב היצר הרע הגדול שכרוך וקשור איתם בוודאי שהם יעשו חטאים אבל אם, אם, אם זה ודאי שיעשו חטאים אין שום טעם להביא אותם לעולם הזה הקדוש ברוך הוא לא מביא בן אדם שיעשה חטאים אם הוא מוכרח לעשות חטאים אז זה ש... עדיף שבינתיים לא יבוא. מי עוזר לנשמות האלה שזה בעצם כל נשמות ישראל אומר רבנו הרי קדוש, שהצדיקים הגדולים זה אם זה מתחיל מאברהם יצחק ויעקב בפרט יעקב אבינו אחר כך עוד צדיקים משה רבנו דוד המלך עד לרבי שמעון בר יוחאי רבנו הרי קדוש בעצמו רבנו הבעל שם טוב רבנו הצדיקים האלה כל עניינם זה תמיד לעזור לנשמות ישראל לצאת משם ושיהיה להם את הכוח להילחם את המלחמה בעולם הזה כל מה שיעקב אבינו עשה ופעל בחרן זה היה בשביל לעזור לכל נשמות ישראל להגיע אל הקדושה. כל זה אמרנו בקצרה בכללות בגלל שיש בזה אין סוף סודות מאוד מאוד גדולים איך יעקב אבינו פעל את כל הפעולות האלה ואחרי שיעקב אבינו הוציא את כל הנשמות בזה שהוא כל הרכוש זה, זה נקרא כל הרכוש של יעקב אבינו זה בסוד הנשמות בכבשים היו לו שישים ריבו כבשים זה היו כל נשמות עם ישראל במצרים זה כולם היו בכבשים צייננו הזכרנו את זה בשבוע שעבר אחרי כל זה אומר רבנו הרי קדוש היו עוד נשמות שנקראות הנשמות הכי קשות לתיקון זה, זה נקרא הנשמות בסוד העקביים, בסוד עקביתא דמשיחא זה בעצם אנחנו בעצמנו זה הדור שלנו זה הנשמות הכי קשות לתיקון הסמך מ הוא זה שהשכיח ליעקב אבינו את שני הפחים הקטנים. מדוע? אומר רבנו אריה הקדוש שסוד כל הנשמות תלויות בשתי פחים הקטנים האלה. אם הם אצל יעקב אבינו הנשמות האלה יכולות להגיע לתיקון שלהם. אם חלילה הסמ"ח מהם לוקח את זה מיעקב אבינו הנשמות האלה נשארות, חלילה נשארות אצל הסמך מהם. מה שיעקב אבינו חזר להביא את הפחים הקטנים האלה זה היה להילחם על הנשמות הנידחות ביותר הנשמות הקשות ביותר לתיקון של כל הדורות זה בסוד הפחים הקטנים לכן יעקב אבינו חזר להביא אותם על זה אמר לו הס"מ אמר לי, יעקב אבינו הכל לקחת לי אם תיקח לי גם את זה מה יהיה איתי אתה לוקח לי את כל החיות כי כל החיות של היצר הרע זה רק מנשמה יהודית שנמצאת אצלו זה כל החיות שלו למה הוא רודף אחרינו כל כך מה, מה הוא רוצה מאיתנו הרי כמה פעמים כבר זרקנו אותו בעטנו בו קיללנו אותו ביזינו אותו בכאלה ביזיונות אתם מכירים מישהו שיבזו אותו כל כך הרבה ביזיונות כמו שמבזים את הסמך מ״ם והוא לא מתייאש הוא לא נפגע הוא לא נעלב הוא חוזר כי כל יהודי בעצם זה החיות שלו יהודי שהולך לגזרה שלו לשטח שלו נותן לו שפע נותן לו חיות ככה זה החיות שלו אז הסמך מ״ם אמר אתה בא לקחת ממני גם את הנשמות של, של סוד הפחים הקטנים גם את זה אתה בא לקחת ממני אז על זה כתוב ויבטר יעקב לבדו אל תגיד לבדו אלא לכדו מה זה לכד השמן זה שתי הפחי שמן לכן יעקב נשאר לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר זה הסמ"מ נאבק איתו עד עלות השחר על, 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 על הכד הזה אנחנו יודעים יעקב אבינו לקח ממנו את הכדים הכתוב, שאברהם ויצחק שמעו שיעקב אבינו נאבק את המלחמה הזאת אמרו לקדוש ברוך הוא אנחנו רוצים ללכת לסייע לו מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? זה מדרש מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? יעקב לא צריך אתכם הוא יכול להסתדר עם הסמ"ם לבד. לא היה מעולם, חז"ל אומרים, לא היה מעולם מאבק של בן אדם עם הסמ"ם כמו באותו לילה. ויעקב אבינו ניצח אותו. ניצח אותו בבחינה הזאת שלא לא יוכל להתגבר. הוא ניסה להחטיא אותו, להטעות אותו, לפתות אותו, להסיט אותו בכל מה שיכול להיות בכל, בכל הבריאה. אין לנו מושג עד היכן הגיעה המלחמה של המלאך, של הסמ"ם עם יעקב אבינו, ויעקב אבינו עמד במלחמה הזאת. יעקב אבינו לקח את הקדים האלה לקחת את זה ובזה בעצם הוא המשיך תיקון גדול מאוד לנשמות הקשות ביותר כמו שאמרנו הנשמות האלה זה למעשה הנשמות של העקבית הדמשיחה כי יעקב אבינו כל העניין שלו היה להציל את כל נשמות ישראל בכלל ובפרט את הנשמות של הדור הזה איפה אנחנו כבר מוצאים את זה? רמז לדבר איפה אנחנו מוצאים את זה? מיד בהולדה מה כתוב בהולדה של יעקב אבינו? וידו אוחזת בעכב עשיו מה זה עכב עשיו? עשיו זה אדום זה הגלות האחרונה בעקביים שלו שזה העיקווה תדה משיחא זה הדור שלנו יעקב אבינו תופס אותו שם תופס את עשיו את, את, את מה הוא תופס? את הנשמות בעקביים שזה אנחנו בעצמנו כבר מהלידה הם יצאו התורה מתאר לנו את הדרך שבה הם יצאו לאוויר העולם כדי ללמד אותנו סודות גדולים בזה שכל העניין של יעקב זה לעזור לנשמות האלה שבעקביים אומר המגלה העמוקות, אחת הנשמות שיעקב אבינו הוציא באמת אנחנו כולנו כלולים שם אבל אחד הנשמות הגדולות שיעקב אבינו הוציא מי זה, מי, מי זה? רבי עקיבא לכן עקיבא רבי עקיבא נקרא על שם העקב וידו אוחזת בעקב עשיו על שם העקב הזה נקרא עק... רבי עקיבא בשון של עקב אז הבחינה הזאת יעקב אבינו באמת היה לו כוח להביא את כל העולם לתיקון אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה הקדוש ברוך הוא לא נותן לצדיקים שהביאו את העולם לתיקון עד שהגיע הזמן של התגלות משיח צדקנו. ופה מתעוררת שאלה, אם הצדיקים יכולים להביא, יכולים, הצדיקים יכולים להביא את הגאולה, מדוע הקדוש ברוך הוא לא מרשה להם? למה הוא לא נותן להם את זה? כמו שהגמרא אומרת במסכת סוכה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אני יכול לפתור את העולם מן הדין, אז למה אתה לא פותר את העולם מן הדין? מי צריך את הצרות האלה? מה זה נקרא לפתור את העולם מן הדין? הדבר הראשון שהוא, זה כל, החוב, כל החובות נמחקים. כבר אין חובות, מי לא רוצה את זה? היינו, עכשיו ניסע למירון, נגיד לרבי שירבון, אתה יכול לפטור אותנו מן הדין, אתה יכול לפטור אותנו מהחובות, תפעל את זה, תמחוק לנו את החובות. אז כמובן שזה כל הצרות, כל האיסורים, אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהצדיק יפטור אותנו, מדוע לא? בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה שלכל יהודי, כל נשמה יהודית, יהיה חלק בתיקון העולם. שאנחנו נהיה בעולם הזה, יהיה לנו עבודה, יהיה לנו ניסיונות, ויהיה לנו חלק בתיקון העולם. מדוע? כי עצם העובדה שיהודי מתחזק בעולם הזה, כל שכנים יותר מי מתחזק, אבל עצם העובדה שיהודי מתחזק בכל תהפוכות העולם, בכל השיגעונות שיש בעולם, הוא מתחזק, הזכות, היום אנחנו לא יכולים להבין איזה זכות זאת. זו זכות לנצח נצחים. והקדוש ברוך הוא לא רוצה שנפסיד את הזכות הזאת, אז הוא לא נותן לצדיקים לגאול את העולם. עד שיבוא משיח תתקנו שכל הנשמות יזכו למה שיזכו. אז, ה, אז יעקב אבינו אבל בזה שיעקב אבינו נלחם כל צדיק פועל הוא פועל תיקון גדול מאוד בשביל הנשמות האלה זאת אומרת, לא, הוא לא מסיים את התיקון כדי להשאיר לנו עבודה אבל הוא פועל תיקון מאוד גדול יעקב אבינו מסר את הנפש על הדבר הזה על הבחינה הזאתי ולכן לכן הזכות של יעקב אבינו כתוב במדרש עיקר הזכות של יעקב אבינו זה על המלחמה הזאתי על מה שהוא נאבק על הנשמות האלה, הזכרנו את זה לפני שבועיים או שלושה, שהיה כתוב ויאבק איש עמו עד עלות השחר. מה זה ויאבק איש עמו? רש"י אומר מלמד שעלו אבק מכפות רגליהם עד כיסא הכבוד. אז הזכרנו את זה לפני שבועיים, שהאבק הזה זה הנשמות של העיק ותדמשיכה, ככה כתוב בזוהר הקדוש, ויקום רבינו מעלה אותם מכפות הרגליים, מהשפלות הגדולה ביותר שיש זה להיות בתוך עומק עומק היצר הרע מעלה את הנשמות האלה, לאן הוא מעלה את הנשמות האלה? מלמד שהעלו אבק עד כיסא הכבוד. הצדיק יכול לעלות אותנו עד כיסא הכבוד. זה המסירות נפש שהצדיק מוסר בשביל עם ישראל. מכיוון שיעקב אבינו מסר נפש על עם ישראל, לכן נמשך כוח רוחני מאוד מאוד גדול בקדים האלה עצמם. בשני הפחי שמן האלה נמשך כוח רוחני מאוד גדול צריך לדעת אנחנו לא רגילים לראות את הדברים ככה כי יש לנו הסתרה אבל ברגע שאדם עושה מסירות נפש אין דבר יותר גדול אצל הקדוש ברוך הוא ממה שיהודי בעולם עושה מסירות נפש מוכן לקבל על עצמו ארבע מיתות בית דין בשביל ישראל מוכן לקבל על עצמו איסורים בשביל ישראל בשמיים זה הפעולה הכי חזקה זה הפעולה הכי הכי חזקה זה שצדיקים מוכנים למסור הייתי הרבה מחב"ד כותב שממה זכה משה רבנו לקבל את הקרני הוד ויקרנו פני, פני משה שהעם ישראל לא יכל להסתכל בפנים שלו לכן הוא היה הולך עם מסווה על הפנים ממה הוא זכה אומר הרבי מחב"ד הוא אומר הוא זכה את זה מצד המסירות נפש שהיה לו על עם ישראל כשהצדיק מוסר את הנפש על עם ישראל אין דבר יותר גדול מכיוון שיעקב אבינו מסר את הנפש על שני הפחים האלה נמשך כוח רוחני מאוד מאוד גדול בפחים האלה אומר המדרש הפחים האלה לא נעבדו מעם ישראל, הולכים עם עם ישראל, דורות, הרבה דורות הם הולכים עם עם ישראל. אומר המדרש, הפחים האלה הגיעו עד היכן? עד משה רבנו. בשעה שמשה רבנו הקים את המשכן במדבר, אז כתוב בתורה שצריך למשוך את כלי המשכן לקדש אותם. עשו כלי, עשו כלי מה שצריך בסכינים, מזבח יש כלים, זה נקרא מחטה, ועוד כלים שצריך אותם בשביל עבודת הכוהנים בבית המקדש. הכלים האלה, בשעה שעושים אותם הם חול, אין להם קדושה לכלים האלה. צריך לקדש אותם, כי, כי מקומם זה עבודת בית המקדש. איך מקדשים אותם? מושכים אותם בשמן. על ידי משיכת בשמן, אז מקדשים את הכלים. גם את המשכן בעצמו, את המזבח, הכל קידשו בשמן. אומר המדרש, שמן, באיזה שמן השתמשו? משה רבנו, הוא זה שקידש. באיזה שמן הוא השתמש? בשמן של הפחים של, של יעקב אבינו ולא, וכמה שהיה מושך לא, זה לא נגמר, לא, שמן נעשה בו נס הוא היה משתמש בזה משתמש בזה, ותמיד היה נשאר מלא הפח שמן הזה. הפחים האלה הגיעו עם עם ישראל לארץ ישראל ונשארו אצל עם ישראל עד מתי? עד שלמה המלך בשעה ששלמה המלך, בנה את בית המקדש, זה, שלמה המלך בנה את בית המקדש זה 480 שנה אחר יציאת מצרים ואת כל השנים האלה מיעקב אבינו עד, עד יציאת מצרים ומיציאת מצרים עד שלמה המלך הפחים האלה הולכים עם עם ישראל בשעה ששלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון הוא קידש הוא קידש, את, את כל כלי המקדש המקדש הראשון בפחים האלה מכאן ואילך אנחנו כבר לא יודעים מה קרה עם הפחים האלה נעלמו נעלמו גנוזים באיזשהו מקום עוד מעט אנחנו נזכה אולי מחר בבוקר כבר נראה את הפחים האלה זה... יש ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל יהיה מדברו. יש כמה מפרשים זה לא זה מה שאנחנו אומרים עכשיו זה לא כתוב בחז"ל מה שכתוב בחז"ל זה תורה שבעל פה זה רוח הקודש זה ודאי אמת זה כתוב במפרשים כתוב בכמה מפרשים מאוד גדולים צדיקים מאוד גדולים תלמידי חכמים מאוד גדולים אבל אנחנו מציינים זה לא כתוב בחז"ל הדבר הזה שבזמן שלמה המלך שבנו את בית המקדש אחד הכהן מה... הגדול באותה תקופה שהיה בניהו בן יהוידע הוא לקח את אחד משני הפחים האלה והוא הטמין את זה מתחת למזבח הוא צמד מתחת למזבח היה תהום בור מתחת למזבח והיה שם נקיק בתוך הסלע הוא לקח פח אחד והכביא את זה שם בתוך הנקיק הזה בשעה שעבר בוא נראה כמה שנים עברו ש... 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 שלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון הוא עמד 410 שנים על תילו לאחר מכן הוא נחרב, היה גלות של 70 שנה זאת אומרת שאנחנו כבר עברנו 480 שנה ואז בנו את בית המקדש השני בית המקדש השני <אח> מה? <אח> רגע, תכף, תכף נגיע לחנוכה לא, עוד לא הגענו לחנוכה תכף נגיע לחנוכה בית המקדש השני עמד עמד על תילו 420 שנה אבל באמצע תקופת בית המקדש השני זאת אומרת 210 שנה אחרי שבנו את בית המקדש השני אז היה כל המאורעות עם היוונים וכל המאורעות עם החשמונאים כל סיפור החנוכה המלחמות בחשמונאים והיוונים היה 210 שנים באמצע תקופת בית המקדש השני זאת אומרת שלמעשה משלמה המלך עד המאורעות של החשמונאים היה 480 שנה שזה בניין בית המ... המקדש הראשון היה קיים עוד 70 שנה של הגלות ועוד 210 שנים אז אנחנו בכמה שנים אנחנו כבר? ב-790 שנה. 790 שנה משלמה המלך עד, עד מלחמות החשמונאים. מלחמות החשמונאים היו יותר מעשר שנים. היו יותר מעשר שנים. כשהחשמונאים בניסים גדולים, כמו שנראה בהמשך קצת, בניסים גדולים ניצחו את, ה את היוונים, הם החריבו את בית המקדש, היוונים. לא לגמרי, אבל הם שברו שם הרבה מאוד. הם, בין היתר הם שברו את המזבח. בין היתר הם שברו את המזבח. כשהחשמונאים ניצחו באו והתחילו הדבר הראשון שהיה זה לבנות את בית המקדש, לשקם אותו ואז בגלל שהמזבח שה... היה מנותץ היה שבור אז מצאו את הפח שמן שבעצם מתקופת שלמה המלך זה הפח שמן שנמצא מעם ישראל מיעקב אבינו מי יעקב אבינו, עד, עד עד, עד, עד החשמונאים זה כזה בכמה מפרשים אם נעשה חשבון זה יוצא בערך 1400 שנה מיעקב מי אבינו עד, ה עד החשמונאים זה בערך 1400 שנה שימו לב יעקב אבינו מסר את הנפש מסר את הנפש בשביל הפחים האלה כי אמרנו כי זה סוד הנשמות זה סוד הנשמות הכי קשות בסוד העקביים מדוע זכו החשמונאים למצוא את הפח שמן הזה ושנעשה להם כזה נס גדול מדוע הם זכו לזה החשמונאים מכיוון שהחשמונאים מסרו את הנפש בשביל עם ישראל כל המלחמות שלהם זה לא היה מלחמות טבעיות, בכלל לא. לא היה להם שום טבע במלחמות האלה. יש מדרשים, יש ספר יוסיפון, ויש עוד כמה מקורות בחז"ל שמתארים לנו את המלחמות האלה. זה מלחמות, היום שום צבא בעולם לא מכיר את שיטת הלוחמה הזאת. זה, זה שיטה, שיטת לוחמה שמאז מה, ועד היום עוד לא היה כזה דבר. אנחנו אלפיים ומאה שנה מאז, ממלחמת החשמונאים להיום. איך, איך היה המלחמה? איך זה התעורר בכלל בעולם? המלחמות האלה היוונים שלטו בארץ והם אסרו עלינו קודם כל אסרו את העניין של התורה ועשו עוד דברים נוראים, עשו דברים נוראים לעם ישראל ששימו לב היוונים בעצם לא נלחמו נגדנו היוונים לא נלחמו נגד עם ישראל אתם יודעים נגד מה הם נלחמו? נגד התורה הם נלחמו נכון זה נגד הקדוש ברוך הוא אבל המלחמה שלהם פה היה נגד התורה כל יהודי שרוצה לקבל על עצמו את התרבות של, של היוונים הוא נהיה שר חשוב אצלהם אדרבה, בואו אלינו אנחנו נקבל אתכם בזרועות פתוחות רק לא תורה, ואז הם מסרו ברית מילה הם מסרו לשמור שבת לשמור לקדש את החודש הגזירות גזירות מאוד חריפות אחת מהגזירות המטורפות שלהם זה היה שכל בתולה שנכנסת לחופה קודם צריכה להיות אצל העגמון היווני אצל איזה שר יווני כשהדבר הגיע כשהדבר הגיע למשפחת החשמונאים בעצמם, מי זה היה משפחת החשמונאים? הם היו משפחה של כהנים. האב, מתיתיהו, היה כהן גדול. וכשזה הגיע אליהם, שהבת שלו הייתה צריכה להתחתן, היוונים, כדרכם בטומאה, היא צריכה להיות עם איזה, עם אחד השרים היוונים. ברגע שזה הגיע לחשמונאים, זה היה כבר הגבול, עד כאן. עד כאן. פה הם, הם התחילו במרד. איך היה המרד? טוב, השר היווני, כשהוא הגיע לשם, כדי לקיים את התקנה, את החוק הבינלאומי של היוונים, אז, אז הוא זכה שמתיתיהו יוריד לו את הראש. פשוט ניגש אליו עם סכין והוריד לו את הראש. עשה לו דש. זה היה מקור של דש בכלל. כל שיטת דש זה מתחיל משמה. זה, זה לא מקורי, זה לא... גוי לא יכול להמציא שיטות אה, כאלה. הוא חייב לקבל את זה באב ישראל, את הדבר הזה. אז זה הוריד לו את הראש, פרצה, פרץ בעצם המרד. המרד היה 15 שנה בערך היו המלחמות, זה היה לסירוגין, היו הפסקות. אז זה צריך לדעת, כתוב במדרשים, איך היה המלחמות? בהתחלה מתתיהו היה עם חמשת בניו והיו עוד כמה עוד, כמה, עוד כעשר, חמש עשרה איש שהצטרפו אליהם אז הם היו בין עשרים לשלושים איש בסך הכל מתתיהו ובניו הם באו למלחמה, היוונים בהתחלה היוונים לא עוד לא שלחו הרבה כוחות אז שלחו רק חמש עשרה עשרים אלף איש אז עשרים אנשים או שלושים אנשים הולכים להילחם עכשיו עם שלושים עם אלף אנשים, איך, איך נלחמים? זה לא היום טילים חבלה, זה פעם נזכור זה מלחמות זה חייב להיות פנים בפנים אין, אין אפשרות אחרת אז, אז המלחמה הייתה הולכת ככה קודם כל היה בסיס אימונים, הבסיס אימונים זה הבסיס אימונים סיירת מטכ"ל עד היום מתאמנת בבסיס הזה זה בסיס מסוגל מאוד להצלחה במלחמות זה נמצא, האזור זה באזור ש... קבן שמואל הנביא אנחנו לא יודעים את המקום המדויק אבל זה באזור שמואל הנביא זה המקום שנקרא המצפה שם הם הולכים מה הם היו עושים לפני מלחמה? הם היו הולכים עושים יום שלם של תענית התב... והתבודדות. זה היה ההכנה שלהם, זה האימונים, זה האימונים של סיירת מטכ"ל הראשונה של עם ישראל, זה היה יום שלם של תענית, הם היו יוצאים למלחמה מתוך תענית והתבודדות. יש תפילה, באחד המדרשים יש תפילה של יהודה, יהודה אומר לקדוש ברוך הוא אנחנו בקו ובכל לא יודעים להילחם, אנחנו בקו ובכל לא יכולים להילחם אז אנחנו מוסרים, אנחנו אדרבה, מכניסים את עצמנו לתענית שזה עוד יותר חולשה ואנחנו עכשיו רק אומרים לך, מגלים את דעתנו לפניך אנחנו לא יכולים ואתה תעשה את ש... מה שאתה מוצא לנכון ואז התפילות האלה התקבלו, אז איך ה... אומר המדרש, איך הם היו נלחמים? היו עולים על גבעה, רואים עכשיו מחנה של שלושים אלף איש, הם עשרים והם רואים שלושים אלף איש, איך זה הולך? הכי חזק האחי, הגיבור, הכי, הגיבור הכי גדול בבנים של מתיתיהו היה יהודה, יהודה המכבי, מה זה מכבי? מי כמוך באלים השם, ככה היה כתוב, היה לו לא מגן, אז היה כתוב שם מי כמוך, מכבי תל אביב לא יודעים בעצם מה זה מי כמוך בעלים השם, אם, אם קבוצת מכבי מנצחת זה רק בגלל השם שלהם, אז יהודה היה הכי גיבור, אז מתיתיהו בהתחלה מתיתיהו היה יוצא איתם למלחמות, אחר כך הוא מסר את כל ההנהגה ליהודה אז הוא היה יוצא איתם למלחמות, איך הם היו יוצאים למלחמות? היו לילים על גבעה, היו רואים את המחנה היווני, בתנאי אמר ליהודה, יהודה, אתה רואה שם שבעת אלפים חיילים? זה הגזרה שלך. יהודה היה לוקח חרב, רץ לשבעת אלפים חיילים, והורג חמשת אלפים, ואלפיים היו מצליחים לברוח. ככה הם נלחמו, הם היו פשוט רצים, כל אחד היה לוקח שטח, גזרה של אלפים, היו רצים לתוכם, ומכים בחרב הלוך וחזור, וככה הם יברחו את היוונים. אחר כך זה היה הרבה שנים במלחמות האחרונות היוונים כבר, כבר לא, הלוונים לא, לא, לא הסכימו לוותר להם בשום פנים ואופן מה זה אחר כך גדלו היו כבר כזה, כמה מאות אנשים החשמונאים הם הביאו את כל הצבא שלהם הם שלטו על כל העולם היוונים הם הביאו את כל הצבא שלהם מכל העולם היו פה יחידות של פילים סוסים טנקים הכל הביאו מכל העולם היו מאות אלפים מאות אלפים ודאי יכול להיות שיותר ממיליון אבל המאות אלפים ודאי היו והמכבים ככה נלחמו, החשמונים ככה נלחמו, יום התבודדות במקום שנקרא מצפה, השם אין לנו כוח, הרבה כוח בכל לא יודעים להילחם, אנחנו רצים, אתה תעשה מה שאתה יודע לעשות, וככה הבריחו, ניצחו את, ה, את, ה, את היוונים, כל זה, מה זה היה? מסירות נפש, הם הלכו על דעת שהם ימותו, הם לא, אם הקדוש ברוך הוא רוצה יעשה ניסים, לא יעשה ניסים, אנחנו מקבלים על עצמנו, אבל אנחנו לא מוכנים לה... לפגיעה בקדושה לפגיעה בתורה החשמונאים לא יכלו לקבל את זה לכן לכן, החשמונאים יצאו מתוך נקודה של מסירות נפש בגלל שהם עשו את המסירות נפש והם עשו מסירות נפש שימו לב מסירות נפש זה דבר מאוד גדול אבל איפה היה השלמות של המסירות נפש שלהם שהם עשו את זה בלי שום נקודה של גאווה לא עכשיו אנחנו הולכים לפסור את הנפש לכבוד השם לא השם אנחנו לא ראויים לשום נס אנחנו יודעים שאנחנו חייבים בעצמנו הלכו עם ענווה הלכו עם שפלות השם עשה להם את כל הניסים האלה מסירות נפש זה דבר גדול לא צריך להיות עם ענווה לא שאדם יגיד אני צדיק גדול מאוד אני הולך לעשות מסירות נפש כי ברוך השם אני עכשיו הולך להיות אחד הצדיקים הכי גדולים בעולם אדם הולך ככה פשוט יהרגו אותו ולא יחשבו לו שום דבר המסירות נפש צריכה להיות עם ענווה כזאת שאדם ידע באמת אני הכי גרוע למה אני מוסר את הנפש? כי אני הכי גרוע בעם ישראל. אז הכל זה בגללי, אז אני חייב למסור את הנפש. בגלל שהיה להם נקודה כל כך אמיתית של מסירות נפש לחשמלאים, הם זכו למעשה להמשיך את כל הניסים, והניסים בעצם, שימו לב, מה היו הניסים של חנוכה, של כל מלחמות החשמונאים? מה היו הניסים? שני ניסים. אחד, הניצחון במלחמות, זה עצמו היה נס, ומה הנס השני? נס פח השמן. שהשמן בעצם זה היה פח A, a, בבית המקדש היו מחלקים כל פח מתאים מספיק למנורה ליום אחד המנורה צריכה לדלוק כעיקרון כל הלילה אז כל פח היה בו כמות זה היה מחושב שהכמות תהיה מספיקה לדלוק לילה שלם מה, איך הם עשו את זה? הם שמו ב ב יש, יש כמה דעות איך הנס בפועל נעשה אבל על כל פנים נעשה להם נס במקום יום אחד זה דלק להם שמונה ימים על זה בעצם נמשך לנו לעולם העניין של חנוכה. אז שני ניסים היו. בשעה שהחשמונאים הם הגיעו, שאחרי שהיוונים ברחו מהארץ והם הגיעו ובנו את בית המקדש, את בית המקדש, החזירו את בית המקדש, שיקמו אותו והדליקו את הנרות, הם ראו אור רוחני מאוד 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 גדול שיורד לעולם. הם ראו את זה. באותו שנה שהם עשו את זה הם ראו אור רוחני מאוד גדול לעולם. אבל אומרת הגמרא במסכת שבת הם לא קבעו חג חנוכה באותו זמן שזה קרה כל הניסים האלה למעשה עם ישראל לא קבע שיהיה חג חנוכה מדוע הם לא קבעו שיהיה חג חנוכה הנה אתם רואים כאלה ניסים אבל, ואחר כך כן קבעו למה באותו רגע הם לא קבעו את הניסים האלה מכיוון שמסביר רבנו הארי הקדוש הם לא קבעו מכיוון שהם לא ידעו שכל שנה זה הולך לחזור האור הגדול הזה הם חשבו עכשיו, עכשיו ניצחנו נעשה לנו הנס של המנורה שדלקה שמונה ימים במקום יום אחד הם הרגישו את האור הרוחני הגדול מאוד שירד לעולם אבל מה הם סברו בעצם? זה ירד עכשיו עכשיו נעשו ניסים זהו זה יתבטל לא יהיה יותר אומר הגמרא במסערת שאת אומרת ולשנה אחרת עברה שנה מה הם ראו? הגיע התאריך כ"ה בכסלו מה ראו כולם? פתאום האור הזה חוזר ומהיר בעולם ואז תיקנו את החג חנוכה זאת אומרת שהעניין של חנוכה תוקן בעצם רק שנה אחרי זה הם ראו שהקדוש ברוך הוא הולך לחדש את האור הרוחני הזה שהיה בזמן הניסים בזמן המלחמות עצמם הולך לחדש את זה כל שנה ושנה לכן, לכן חז"ל חכמים תיקנו לנו בלשון הברכה על החג חנוכה ואנחנו גם שרים את זה ואומרים את זה בימים ההם מה אנחנו אומרים בימים ההם? בזמן הזה. למה אנחנו אומרים בימים ההם בזמן הזה? זה הסוד של התקנה של חנוכה. שהנס היה והאור הגדול היה בימים ההם, בזמן המלחמה של החשמונאים. אבל עכשיו התגלה להם שנה אחרי זה שבזמן הזה בכל שנה ושנה זה ימשיך לרדת, האור הזה. אז זה בעצם כל העניין של חנוכה נמשך לנו, הכל זה נמשך לנו בזכות, בזכות המסירות נפש של מי? החולקים בזה המפרשים יש מחלוקת של המפרשים בזכות מי זה נמשך לנו? מי? מה אתם אומרים? יעקב אבינו אבל מה עם החשמונאים? באמת התשובה גם בזכות יעקב אבינו וגם בזכות החשמונאים זה התחיל מיעקב אבינו במסירות נפש של יעקב אבינו וזה נמשך בזכות החשמונאים ואז למעשה נמשך התגלה לנו חג חדש חג חדש שהוא נקרא חג חנוכה נתחיל להתבונן קצת במהות החג, נזכור, החג הזה, החג הזה, שהוא, כמה מצוות יש לנו מהתורה בסך הכל? תרי"ק, 613, 613 ועוד שבע, בסך הכל המצוות שיש לנו? 620, מה המצווה מדה רבנן האחרונה? איזה בעצם מצווה? מכל ה-620, מה היה האחרונה? חנוכה. חנוכה זה האחרונה. יש לפני זה, מה יש לפני זה? יש את פורים, מגילת אסתר, כל המצוות של זה, נטילת ידיים, שלמה המלך תיקן לנו, אי רובי, אי, אי רובין תיקן לנו שלמה המלך, בר, אה, תפילות וברכות, תיקנו לנו חכמים, כל זה זה היה לפני זה. המצווה מדי רבנן האחרונה שתוקנה לנו זה המצווה הזאת של חנוכה. זאת אומרת שבמניין המצוות הכללי, מה המספר שלה? בדיוק, היא משלימה את הכתר העליון. המצווה הזאת היא בעצם משלימה את סוד הכתר העליון וכתר זה בעצם האור הרוחני הכי גבוה לכן נתחיל להתבונן קצת בעומק הדבר אבל לכן במצוות חנוכה למעשה מאיר האור הרוחני הכי גבוה הגבוה ביותר יש כלל יש כלל ויסוד כתוב בגמרא במסכת סוכה לעולם שכינה לא ירדה מתחת לעשרה טפחים השכינה לא יורדת מתחת לעשרה טפחים עכשיו שאלה למה היא לא יורדת מתחת לעשרה טפחים למה השכינה לא יורדת מתחת לעשרה טפחים מה זה השכינה השכינה זה התגלות המלכות האמונה התורה הקדושה זה, זה נקרא השכינה התגלות הקדוש ברוך הוא בעולם על ידי תורה אמונה הקדושה הערה פנימית כל זה זה נקרא התגלות השכינה הש, הגמרא אומרת הקדוש ברוך הוא אומר מתחת לעשרה טפחים אני לא, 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 לא יורד לא מאיר את השכינה שלי לא נותן לה לרדת מתחת לעשרה טפחים מדוע? מכיוון שמתחת לעשרה טפחים זה מרמז על כל המקומות של הטומאה, הטומאה הכי גדולה זה נקרא מתחת לעשרה טפחים, ככל שזה קרוב לארץ זה עוד יותר טומאה, ו... ואיפה העקביים של האדם נמצאים? על הארץ, שם זה הטומאה הכי גדולה, הקדוש ברוך הוא אומר אני לא מוכן להעיר את השכינה את הקדושה במקומות כאלה, באכילה הקדוש ברוך הוא אומר אני לא מוכן, מה זה מועדון לילה בתאילנד אני אלך להעיר שם הקדושה? מה, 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 מה לי ולמועדון לילה בתאילנד? או באיזה מסיבת סמים בנפאל? מה, מה לי ולשמה? לא, אני לא מוכן להעיר את הקדושה שלי הקדוש ברוך הוא אומר. זה, זה עומק הדבר השכינה לא ירדה לעולם מתחת לעשרה טפחים. אומרת אומר, אומר, אומר הגמרא דבר פלא הגמרא אומרת דבר פלא שכינה לא ירדה מתחת לעשרה טפחים מי ירד מתחת לעשרה טפחים? נר חנוכה יורד מתחת לעשרה טפחים. לכן לכתחילה אם איף, במקום שזה אפשר יש עניין להדליק את הנר חנוכה בגובה מתחת לעשרה טפחים כמה זה עשרה טפחים? בערך 80 סנטימטר יש עניין להדליק את זה איפה שאפשר בגובה חצי מטר שהשלבת, השלבת לא תהיה יותר מחצי מטר למה? כי זה צריך להיות, זה לא, זה לא מעכב אם יש מקומות שאדם לא יכול להדליק את זה נמוך ידליק את זה גם יותר גבוה אין בעיה זה מותר על פי ההלכה אבל על פי הסוד, על פי הסוד ההידור הכי גדול זה להדליק את המנורה בגובה של חצי מטר שהשלבת תהיה חצי מטר מהאדמה למה? כי כל, ה, כל הסוד של נר חנוכה שהוא יכול לרדת מתחת לעשרה טפחים, זה צריך להבין, למה הוא יורד מתחת לעשרה טפחים על של חנוכה? אמרנו, אמרנו שהעשרה שה, שה, טפחים זה מקומות הטומאה, מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני את השכינה, אור הקדושה אני לא מעיר לשם, השכינה לא יורדת מתחת לעשרה טפחים, אבל נר חנוכה כן יורד. התעוררת פה שאלה, מדוע נר חנוכה יורד? הרי זה אור רוחני גם כן, זה גם אור של הקדוש ברוך הוא. למה האור של חנוכה, למה החנוכיה שלנו כן יכולה לרדת מתחת לעשרה טפחים ולא רק יכולה לרדת, לכתחילה צריך להוריד אותה לשם, מדוע היא יכולה לרדת והקדוש ברוך אומר אני לא מוריד, את, הש, את השכינה אני לא מוריד, מה ההבדל, אם, אתה, אם הקדוש ברוך הוא לא מוריד את השכינה למקומות כאלה, למה נר חנוכה כן יורד לשם? אתם יודעים מה עומק הדבר? כי הנר חנוכה נמשך על ידי מסירות נפש של צדיקים בשביל עם ישראל אם צדיקים מוסרים את הנפש לעם ישראל אומר הקדוש ברוך הוא בגלל המסירות נפש שלכם אני משנה את כל, את כל סדרי הבריאה כל סדרי הבריאה אומרים לשם אני לא מוריד אבל אם צדיק עושה מסירות נפש הוא משנה את כל סדרי הבריאה לכן האור של חנוכה זה האור היחידי שיכול לרדת למקומות האלה ולהעיר במקומות האלה מה? <coughs> כן כן אמרנו מסירות נפש שלי, שזה מתחיל מיעקב אבינו ונמשך על ידי חשמונאים, זה, זה אותו אור, זה נקרא אור, אמרנו עכשיו שזה אור הכתר, מה זה אור הכתר? צריך קצת להבין מה זה אור הכתר שנמשך מתחת לעשרה טפחים, ולמה דווקא אור הכתר יורד לשם? יש, בתורה ל"ד רבנו אומר, ככל שהחולה יותר גדול צריך רופא יותר גדול, כשאדם יורד למטה למטה כדי לעזור לו צריך להמשיך אור ממקום מאוד מאוד גבוה האור הזה של חנוכה שיורד מתחת לעשרה טפחים אין שום טומאה עומדת בפניו כל העניין שלנו באמת אם עם ישראל היה יודע אם היינו זוכים שידליקו עכשיו כמה, כמה משפחות יש בארץ בוא נגיד יש איזה מיליון וחצי משפחות ונגיד, בערך אם היינו זוכים מיליון וחצי חנוכיות שידליקו בארץ אני מבטיח לכם היו מדליקים נר של חנוכה מברכים אשר הקצרנו מצוצב חמש דקות אחרי זה היינו כבר שומעים את השופר מריע למה? כי זה ממשיך את כל הגאולה, זה, זה בוקע את כל המסכים, האור של, האור של חנוכה זה בוקע את כל המסכים. יש יש גמרא ירושלמי, יש שתי גמרות, יש ירושלמי ויש בבלי, יש שתי גמרות. בירושלמי במסכת ברכות כתוב, שם, הירושלמי שם מדבר על, על סדר השישה ימי בראשית, ואומר שם הירושלמי כך הקדוש ברוך הוא, מה הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא? לפי מה שאנחנו יודעים בתורה. ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. האור זה הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא. האור הזה זה יום ראשון של בריאת העולם. איזה אור זה היה? זה האור הגנוז. מתי הקדוש ברוך הוא גנז את האור הזה? מה? אה? יום רביעי בבוקר בנץ החמה. מדוע דווקא אז עד, עד יום רביעי בבוקר של בריאת, זה הכל בששת ימי בראשית. למה עד אז, למה דווקא אז הוא גנז אותו? כי אז הוא תלה את המאורות ברקיע. את השמש ואת הירח ואת הכוכבים הוא תלה ברקיע. אז יש לו שם את האור של המאורות, לא צריך את האור הגנוז. הוא גנז את האור. ביום שישי בבוקר, בנץ החמה, 48 שעות אחרי זה, הוא החזיר את האור הגנוז לעיר בעולם. אומר הירושלמי, למה הוא החזיר את האור הגנוז לעיר בעולם, אחרי 48 שעות? מה הסיבה? כי ביום שישי הקדוש ברוך הוא עומד לברוא זה, זה היום שהוא בורא את אדם וחווה. והאדם זה נזר הבריאה תכלית כל הבריאה זה הדם אומר הירושלמי לכבוד, לכבוד אדם הראשון החזיר הקדוש ברוך הוא לה, את האור הגנוז להעיר עוד, עוד, עוד ביום שישי הזה לכבוד בריאתו אילו האדם הראשון לא היה חוטא האור כבר היה נשאר לנצח נצחים לעד, לעד. בגלל שהקדוש, שהאדם הראשון אדם וחווה חטאו, בחטא עץ אדת עוברה, הקדוש ברוך הוא מיד אחרי החטא רצה לגנוז את האור, מיד הוא רצה לגנוז את האור. באה השבת, כי זה היה לפני, כל זה היה לפני כניסת שבת, כי אדם הראשון נברא ביום שישי בחצות היום, ועוד 3-4 שעות, בין 3 ל-4 שעות הוא כבר חטא, הכל הלך מהר שם, זה היה במהירות הכל, זה איך זה היה, הוא ברא את אדם הראשון, אדם הראשון עשה עבודה, הוא התפלל, עשה עבודה רוחנית, מיד אמר הקדוש ברוך הוא, ראה שהאדם הראשון חסר לו משהו לא טוב היות האדם לבדו, עושה לו עזר כנגדו, ברא את האישה, איך שהוא ברא את האישה, אומר המדרש הוא כבר ראה שהיא בעייתית, אדם כבר ראה הולך להיות פה בלגן, הוא אמר לה, אשתי היקרה, הפעם עצם מעצמיי, בשר מבשרי, אהבת חיי, אבל רק אני מבקש ממך משהו, כשהיא מיד, איך שהיא נבראה, היא אמרה לאדם, אדם, פתאום, תשימו לב, עכשיו היא, היא לא נולדה עכשיו, היא נבראה עכשיו, היא לא מכירה את העולם, היא לא מכירה שום דבר, איך שהיא נבראה, מה היא אמרה? אמרה לאדם, הסתכלה ימינה שמאלה ראתה גן עדן, אמרה לאדם אני הולכת לעשות סיבוב בקניון, אני כמה, כמה דקות אני חוזר, האדם בהתחלה לא רצה לתת לה ללכת לעשות סיבוב בקניון, אז עוד לא הספיקו להפעיל את הוויזה, את כל הכרטיסים, עוד לא הספיקו להבין, לא אמר לה אשתי אל תלכי, אמרה לו לא אדם אני חייבת, אני במצוקה, אני, אני, אני בצמצום, אני צריכה ללכת קצת, לה... טוב אני מבין שהוא לא יכול להתמקח איתה, אמר לה בסדר רק דבר אחד אני מבקש ממך, אל תדברי עם אף אחד את לא יודעת מי מסתובב פה עכשיו את רק עכשיו נבראת את תמימה את לא מכירה היא אמרה לו בסדר לא ידבר היא באמת לא היא לא רצתה לעבור על, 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 על מה שהוא אמר לה רק מה הנחש הוא נחש הנחש ערום מכל חיית השדה דחף אותה על העץ ואמר לה סליחה מכילה זה לא היה בכוונה זה מה מה קורה איך מה, מה עם העץ הזה מותר לכם לאכול היא אמרה לא אסור לנו לאכול כי מי שיאכל ממנו ייגע בו ימות הוא אמר לה ורגע אבל נגעת בו עכשיו אבל לא מתה בקיצור נכנס איתה בשיחה ארבע שעות זהו הם חטאו וכ... ונגזר הגזרה כי ביום הוחלחה ממנו מות עמוד וגירוש מגן עדן הכל היה מהר מאוד זה הכל היה בארבע שעות כל הסיפור. לכן הקדוש ברוך הוא מיד רצה לגנוז את האור רצה לגנוז את, לגנוז את האור הגנוז עכשיו זה עוד שעה נכנסת שבת אומר הירושלמי באה השבת ביקשה מהקדוש ברוך הוא בבקשה לכבודי תשאיר אותו עוד עשרה וארבע שעות השבת בראשית, השבת הראשונה, ביקשה מהקדוש ברוך הוא להשאיר את האור הגנוז עוד 24 שעות. אמר לה הקדוש ברוך הוא, לכבודך אני משאיר אותו עוד 24 שעות עד מוצאי שבת. יוצא סך הכל כמה שעות היה, היה, היה אור הגנוז, 12 שעות של יום שישי ועוד 24 שעות של השבת, בסך הכל 36 שעות. יש בסידורים האשכנזים שיש במזמורי שבת המזמור השלישי במזמורי שבת יש שם משפט המזמור הוא די ארוך אבל יש שם משפט שאומר ואת חילית פני קונך ולא נטמן יום אחד למוצאיו מי זה ואת חילית פני קונך את השבת בראשית חילית פני קונך ביקש מהקדוש ברוך הוא לא לגנוז את האור הגנוז עוד יום אחד לכבודך זה מה שהשיר הזה אומר זה הכל על פי הגמרא והקדוש ברוך הוא קיבל יוצא שסך הכל כמה שעות היא עיר האור הגנוז אמרנו 12 שעות של יום שישי ועוד 24 שעות של, של שבת בסך הכל ביחד 36 שעות כל זה מה שאמרנו עכשיו זה כתוב בירושלמי זה כתוב בגמרא יש לכם ברכות יש ספר שנקרא ספר הרוקח זה היה אחד מגדולי החכמים הראשונים מתקופת הראשונים מבעלי התוספות קראו לו רבי, רבי אליעזר מגורמיזה היה, הוא מבעלי התוספות מהמפרשים של הידועים של הגמרא הוא כתב ספר שנקרא ספר הרוקח החידה הבני שכר ועוד כותבים כל חידוש שכתוב בספר הרוקח קיבל את זה מאליהו הנביא ככה החידה כותב עליו הבני שכר אדם מאוד מאוד גדול רבי אליעז מגורמיזה, הוא כותב שמה יש לו גם ספרים מאוד עמוקים בקבלה אבל ספר הרוקח זה מנהגים זה מצוות זה קצת גם סוד זה ספר מאוד מעניין משלב כמה דברים ביחד הוא כותב שם, ככה אומר וקיבלתי ואמרנו קיבלתי אומר החידה מה זה קיבלתי מלאו הנביא אומר כמה נרות חנוכה בסך הכל יש לנו תורית השמונה שמשים שזה לא, לא מדין נרות חנוכה שלושים 36 אומר, אומר הספר הרוקח וקיבלתי שכל נר חנוכה מאיר שעה אחת מאור הגנוז כנגד השלושים ושש שעות שכתוב. לכן על פי הדברים האלה של הרוקח היו צדיקים במשך הדורות עד היום היו צדיקים שהיו מדליקים נר חנוכה רק יושבים ומסתכלים על הנר. לא היו עושים שום דבר. לא לומדים לא מתפללים לא שומעים רק יושבים ומסתכלים. למה הם אמרו אנחנו רוצים להסתכל על האור הגנוז. בחצי סנטימטר הזה שלבת, החצי סנטימטר של השלוות מעיר האור הגנוז. האור הגנוז מה זה האור הגנוז? זה יהיה לעתיד לבוא עכשיו, עכשיו אין יש ניצוץ, ניצוצות של האור הגנוז מה זה האור הגנוז? האור הגנוז אין חושך קיים בפני האור הגנוז מה הכוונה? כל הכוח של היצר הרע בעולם זה להסתיר את המלכות של השם להסתיר את האמונה בקדוש ברוך הוא הוא מפתה אותנו הוא מבלבל אותנו אדם רוצה להאמין בקדוש ברוך הוא אז הוא מוריד לו פתאום מול העיניים עוגת קצפת מאוסטריה אין, אין להם הכשר לאלה שבאו משוויץ יש הכשר עבדת נתנו הכשר מאוסטריה לא רצו לתת הכשר אדם רוצה לשמור עיניים, אדם רוצה להתחזק, רוצה להתקדש, רוצה לה... להתחזק באמת. הולך ברחוב, מוריד לו עכשיו עוגת קצפת, הוא אומר מה עוגת קצפת מרחפת באוויר אז הוא מרים את העיניים לראות, זה, זה כל מה שהעצר רץ, רק תרים את העיניים לראות, זה מספיק. איך שהוא ראה את זה הוא שוכח את הקדוש ברוך הוא. יש לזה כוח להשכיח, כל המראות, זה הכל מתחיל הרי מהמראה עיניים. למה? מפני שכל הסוד, כל השבירה, הכל התחיל מהעיניים. זה, זה לכן כתוב ולא תתורו. אחרי לבבכם ואחרי עיניכם והעיניים מפתות הפיתוי הזה הוא מסתיר, הוא מסתיר את המלכות של השם אדם רואה דבר שיש כמה נבראים בעולם הזה שברגע שרואים אותם פשוט שוכחים מהקדוש ברוך הוא פתאום האדם רץ לזה, כיוון אחר לגמרי למשל מזוודה של מיליון דולר שלא... חדש עכשיו היא יצאה מהמכונה כדי שיהיה בזה קדושה, שהיד לא נגעה בזה, שזה יהיה נקי. בן אדם מקבל כזאת מזוודה, הוא מוכן לרוץ עכשיו גם לאפריקה, זה לא משנה. אם אתה נותן לי את זה, אני מוכן לרוץ לאפריקה, שוכח את הכל. ממון, תאוות העולם הזה, משכיחים מהאדם, משכיחים מהאדם. יש, זה כוח נברא, הקדוש ברוך הוא ברא את הכוח הזה בשביל המלחמה, בשביל הניסיון. לכן אנחנו הרבה פעמים מתבלבלים. באמת, העולם הזה באמת מאוד מבלבל. זה מאוד קשה, זה כל הזמן מלחמה. זה לנו יש מלחמה כל המלחמה היא עד האור הגנוז מדוע כי האור הגנוז הוא מבטל כל טומאה בעולם לכן לכן, לכן הקדוש ברוך הוא גנז אותו כי אם צריך להיות עבודה ובחירה חייבים לגנוז את האור כי אחרת לא, אין עבודה ובחירה ברגע שמתגלה האור הגנוז מיד כמו שיהיה לעתיד לבוא וכל העולם ירוצו לירושלים לבית המקדש כולם ירצו גם הגויים ידעו חמים, אלוהים ידוך העמים כולם ישמחו וירעננו לאומים לא רק אנחנו נרקוד ש, שיתגלה האמת, גם, גם הגויים ירקדו, ישמחו וירננו לאומים. אז לא רק אתה שומר, אין לך מזמור בטילים יותר גבוה וחשוב מהמזמור הזה. למה? כי המזמור הזה, דוד, המלך כתב אותו, הוא ניבא שלא רק עם ישראל יכירו במלכות השם, אלא כל האומות, כל הגויים כולם יכירו. הגוי שלא, שלא קיבל איזה מוחין להרוג את עם ישראל, להרוג יהודי, אז יש לו זכות. הקדוש ברוך הוא לא הולך להשמיד את גויים, תמימים, יש כאלה גויים, לא, הם לא רעים, אה? לא כל הגויים רעים, יש שם מעלקים, יש רשעים, נאצים, מחשמם וזכרם, אבל יש גויים, יהיה להם חלק, בגאולה יודוך חמים אלוהים, ידעו חמים כולם, יסמכו וירעננו לאומים, אז, אז כולם, כולם יכירו במלכות השם, מת, מתי זה יהיה? לא צריך, הקדוש ברוך הוא לא צריך לעשות הרבה, נוציא מאור הגנוז כמה קרניים ככה, כמה קרניים להעיר, כמה לייזרים להעיר, וכולם יתחילו לרקוד ברחובות, כולם, כולם רק ירוסו בכיסופים עצומים אל הקדוש ברוך הוא. זה מבטל את כל הטומאה. עכשיו, ניתן לנו, כל העניין של חנוכה, ניתן לנו הערה מהאור הגנוז. כל העניין של חנוכה, לכן זה עומק הדבר, לכן מעירים אותו, מדליקים את החנוכיה מתחת לעשרה טפחים. כי שם האור הגנוז לא מפחד מעשרה טפחים. האור הגנוז לא מפחד מהמקומות הכי, הכי, גדול, הכי עמוקים. את כל הטומאה בעולם הוא מבטל. ככל שאנחנו יותר מתחברים עם זה, עם הבחינה הזאת, אנחנו, ככל שאנחנו יותר מתחברים עם זה, אז עוד יותר אנחנו ממשיכים את גילוי של זה. לכן מי שיכול להדליק, בפרט באזורים שאין חנוכיות, בלב אזורים חילוניים, להדליק את זה. הם <laughs> לא יודעים, זה פיתוי, הם לא יודעים, הם רואים, אה חנוכיה, החילונים רואים איזה חנוכיה, איזה יופי, איזה... מה מעניין החנוכיה הזאת, אבל הם לא יודעים, קיבלו לעיניים שלהם, עכשיו קיבלו האור הגנוז. מסכנים, כל היום רק מראים להם באינטרנט, כל היום רק מראות, הכי הכי סותרים, מה? בדיוק, מראים לו את החושך הגנוס, אבל שימו לב, כמה אתרים יש היום באינטרנט? יש איזה, שמעתי שיש יותר משתי מיליארד אתרים באינטרנט, ככה מישהו מה, מה, מבין במחשבים אמר לי, <אז> מה? <laughs> זה, זה משתדל כל שני אתרים, כל שני אתרים זה משתדל, אז ה... כמה, ש, כמה שהיצר הרע יתחזק ויתעצם, שימו לב דבר פלא, חצי סנטימטר, חצי סנטימטר, השלבת, הגובה שלה זה חצי סנטימטר, החצי סנטימטר הזאת היא מאירה את כל העולמות, כל הטומאה מתבטלת על החצי סנטימטר הזה, כל העניין של חנוכה זה להמשיך להאיר את זה לכל נשמות ישראל, אם נתבונן, שימו לב, זה מאיר עכשיו, כל השנה זה מאיר נחלנו כזה בחינה מיוחדת שזה מתעצם אבל זה כל השנה מאיר הזה איך אנחנו יכולים לראות שזה כל השנה מאיר? לפי מה אנחנו יכולים לראות שכל השנה זה מאיר? רואים ברור השם חוזרים בתשובה יהודי שחזר בדור שלנו בתשובה התחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא צריך להביא, לדעת רק מאור הגנוז בדור שלנו זה רק האור הגנוז אדם עומד במסיבת טבע בגרמניה בחמישים אלף לא אמרתי חמישים אלף אז פעם אחת הוא שמע שאמרתי חמישים אלף הוא בא אליי אחר כך הוא עושה מחאה אמר אני אמרתי לך חמישים אלף אמרתי לך שבעים אלף למה אתה מפחית את הערך של המסיבה אמרתי לו מחילה עשיתי תשובה שבעים אלף גויים היה במסיבה לקח גם איזה פטריה כדור לא משנה איזה אקליפטוס שם עלה לאיזה זו, <laughs> עלה באיזה תמר באיזה עץ תמר לאיזה עולם אצילות הוא עלה לשם שם הוא, פתאום הוא חוזר בתשובה עוד באה, בא גויה נותנת לו ספר <laughs> סיפורי מעשיות בשנים קדמוניות זה כל זה היה בראש השנה לפני ארבע וחצי שנים בגרמניה כל זה, כל זה, זה כל, כל יהודי בדור שלנו זה סיפור מעשיות משנים קדמוניות. זה איך בן אדם בדור שלנו חוזר בתשובה. כל הפיתויים של כל העולם, יש לו כל שנייה ושנייה, ועוד יותר שופכים עליי את כל הפיתויים, מעירים לנו, מחשיכים לנו את כל הפיתויים של העולם הזה. יהודי חוזר בתשובה בדור הזה, צריך לדעת, הוא קיבל בהכרח ניצוץ של אור הגדוז בנשמה. זה בהכרח חייב להיות. אבל כל השנה זה בחנוכה אבל מי מאיר את זה כל השנה? איך זה איך איך מקבלים את ההערה הזאת כל השנה? אמרנו זה האור הגנוז מה מאיר את זה? יש כשאנחנו מדליקים את, הח, את החנוכיה אנחנו צריכים לברך יש ברכה שאנחנו מברכים נכון? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו מה, ציוונו מה? איך? אז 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 אמרתם עכשיו היה פה עכשיו בדיוק שתי דעות בפוסקים, זה מחלוקת, זה מחלוקת בפוסקים. יש אומרים להדליק נר חנוכה, ויש אומרים להדליק נר של חנוכה. עכשיו מי צודק? טוב, זה מחלוקת בפוסקים. הרוב, הרוב אומרים היום, הספרדים ודאי, גם רוב האשכנזים, איך אנחנו מברכים היום, איך אנחנו נוהגים לברך? להדליק נר חנוכה, לא של חנוכה. הורידו את המילה של. למה הורידו את המילה של? כי לכאורה, מצד הדקדוק אולי לא צריך אותה. כשאתה אומר להדליק נר חנוכה, בשביל, בשביל תוסיף מילה מיותרת להדליק נר של חנוכה אותה משמעות יש גם אם אתה אומר להדליק נר חנוכה אתה לא צריך עכשיו, אתה לא צריך להגיד את המילה של ומילה מיותרת אז ידוע שמדקדקים במילים לא צריך, לא, לא צריך לכתוב, להגיד מילים מיותרות זה בפשטות הסיבה, כן? זה הסיבה בפשט מה הסיבה בסוד? הסוד הוא סוד מאוד גדול שימו לב וזה כתוב רבנו הרי הקדוש אומר מה שאנחנו אומרים אומר לכוון את זה זה כוונה כוונה שכתוב בסידורים להדליק נר חנוכה ראשי תיבות בואו נראה את האותיות למד נון ח בשינוי כי אפשר להפוך את הסדר נחל מה זה הנחל הזה? הנחל הזה נחל נובע מקור חוכמה וכל העניין של הצדיק האמת אז אנחנו ממשיכים את האור של הצדיק האמת בנר חנוכה לכאורה איך זה קשור לכל מה שדיברנו קודם מצד האור הגנוז כל העניין של הצדיק האמת זה להמשיך את האור הגנוז אלינו כל השנה מה שהנר פועל בחנוכה הצדיק פועל איתנו כל השנה לכן אדם מתקרב לצדיק צריך לדעת אז מה שאנחנו אומרים הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים כל פעם שאדם אומר את זה חושב מיד נמשך עליו ניצוץ מאור הגנוז מכיוון שברוך השם הרבה מתחזקים הרבה מתקרבים אז כל אחד שמתקרב הוא לא פועל רק בשביל עצמו, הוא פועל בשביל עוד, יש תורה בכותב מורן שרבנו מסביר את הנקודה הזאת ואז יש, ואז יש ההתגברות מאוד מאוד גדולה של ההערה, של ההערה הרוחנית לכל הנשמות, זה כל השנה, ולכן כל, כל מי שאומר הרי אני מק, מק, מקשר את עצמי ומדבר איזה דיבור מרבנו אז הוא מדליק נר חנוכה באותו מקום וברוך השם היום אפשר לראות את זה בחוש, ממש בחוש, סיפר לי את זה לפני שהגעתי, אז הייתי בחתונה, סיפר לי שם, הבחור, אנחנו מכירים אותו טוב, ברוך השם בחור מאוד טוב, הוא גם הוא בא מאזור מאוד טוב, היה, עכשיו הוא בן 23 וחצי, עד גיל 22, היה סוחר סמים מאוד מצליח, לא, היה, עובד טוב, זאת אומרת זה לא היה ישר וזה, לא, הוא לא, לא גנב אף פעם, הוא לא רב עם אף אחד, זה היה מארגן מסיבות טבע ומוכר סמים, היה, מה, מה רע? מגיל 16 עד גיל 22. הוא לא ידע, <laughs> הוא סיפר לי שבכל הבית ספר הוא היה כזה אחד שלא יכול לתפוס את הלימודים. אומר אני, הייתי, כל בית ספר שהגעתי, כל מוסד לימודי שהגעתי, זאת אומרת עד גיל 14 וחצי הכבלה, כל מוסד לימודי שהגעתי, הדבר הראשון שכל ה... הס... הסגל של המורים היה מחפש דרך איך להעיף אותי משם לא הולכו לסבול אותי לכל, לכל בית ספר לקח בערך שעתיים וחצי להבין שהכי טובי של הבית ספר זה להעיף אותי משם והם צודקים הוא אומר אני, אני מצדיק אותם הוא אף פעם לא הבנתי מה המורים מדברים הייתי דיסלקט יש לי, המוח שלי אטום סיפור אמיתי מה שאני אספר לכם המוח אטום בגיל 14 וחצי הבנתי שאין לי מוסד לימודי בגיל 16 אז חיפשתי שנה וחצי הייתי בלשכת תעסוקה ייעוץ אצל פסיכולוגים איזה כיוון של עבודה ברוך השם בגיל 16 מצאתי דרכי בחיים לאגן מסיבות טבע באירופה ולמכור סמים הלך טוב מאוד שש שנים גיל 22 ברוך השם השם זיכה אותו הוא יושב היום לומד גמרא אני אומר לבחור הזה תגיד מאיפה אתה באת בכלל הוא שואל אותי שאלות זה שואל אותי שאלות של תלמידי חכמים אמרתי לו תגיד לי, לפני כמה זמן הוא שאל אותי איזה שאלה בהלכה האם המחלוקת בין הפוסקים אם אני יודע איך ליישב לו את המחלוקת הזאת, הוא שאל אותי בטלפון אמרתי לו תגיד אתה נפלת על הראש תגיד מה אתם במסיבות טבע למדתם שם שולחן ערוך עם מפרשים רש"י תוספות ראשונים בגמרא מאיפה אתה שואל אותי כאלה שאלות? הפתאום זה פלא בחיים שלו לא למד אם הוא היה מנסה ללמוד לא יכל להבין איך שהוא הגיע לגמרא נפתח לו כאלה מוחים פתאום הוא מבין את הכל זה חסד כזה שאי אפשר לתאר, קדוש ברוך הוא אמר לו תראה את הנשמה כזאת יקרה חבל לבזבז לך את המחשבה בשטויות שלהם, <laughs> סגר לו את המחשבה לא יכול <laughs> לא לא <alla>, לא <laughs> ללמוד שום דבר, איך שהוא הגיע למ... מה שאני אומר לכם זה מדויק זה סיפור אמיתי, זה... איך שהוא הגיע ללמוד גמרא פתאום נפתח לו לומד גמרא רש"י תוספות שולחן ערוך לומד ומבין טוב, הוא מבין טוב מי שלומד איתו ממש אומר אני לומד עם, עם תלמיד חכם אני לומד, אז זה שיהודי כזה, איך, איך הוא מתקרב, איך, איך פתאום הוא עוזב את הכל, וזה, איך הוא עוזב את הכל, זה קיבל ניצוץ של האור הגנוז, ובאמת ככה זה היה, הוא קיבל, קיבל ניצוץ של הנחל נובע מכור חוכמה, זה הוא סיפר לי, זה חצי שנה לפני שהוא התחיל לחזור בתשובה, פחות, שלושה חודשים, הוא התחיל לחזור בתשובה, הוא בכלל, בלי שום כוונה, בטעות הוא הגיע לאומן, מה זאת אומרת בטעות? מי מגיע בטעות לאומן? יש אנשים שמגיעים בטעות לאומן, הוא הלך לעשות עסקת סמים בכלל בקייב ואחד הש... הפועלים שם בעסקה מ... מקייב אמרו לו הוא הגיע ביום שישי אמרו לו שהוא נסע לאומן הוא אמר חבל על הזמן אין לי זמן אני צריך לחזור בחזרה לארץ נסע בשבת בבוקר נסע לאומן בשבת בבוקר הוא אומר אני בכלל לא ידעתי מה זה אומן לא יודע כלום גם זה, גם... הוא, הוא גם לא היה ב... ב... בדיוק מצד המציאות שלו הוא לא היה בדיוק בעולם העשייה היה איזה ריחוף קל ועל הקרקע, והעמונית שלו שהוא נסע בה, היא ריחפה טיפה על הקרקע. הוא אומר לי, עשר בבוקר אני מגיע לאומן, ביום שבת בבוקר, הוא אומר, אני יורד, אני רואה אנשים יוצאים, מסתובבים ברחובות עם טלית, אמרתי, מה זה מלאכים הולכים? הוא לא הבין לך מה הולך שם, הוא לא הבין לך איפה הוא נמצא, הוא רואה מלאכים, לא משנה, נתנו לו קצת לעשן, אז הוא י... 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 ירד לקרקע, במוצאי שבת אמרו לו, תשמע, אתה כבר באת לפה, יש פה צדיק מאוד גדול, לך תתפלל אצ אומר הגעתי לציון לא ידעתי בכלל שמה כל השבת עישנתי חומר טוב יש שמה אומר לי כל השבת עישנתי אז הגעתי לציון בכלל בכל שידעתי איפה אני נמצא אתה ראה אותו איזה חסיד ברסלב ראה אותו אז הוא אמר לו תשמע פה זה הציון צריך להגיד תיקון הכללי הביא לו את הספר של החוברת של התיקון הכללי אומר לו דרך כלל זה תיקון גדול מאוד ברכה מאוד גדולה בסדר חמישים דקות, הוא אומר, אני הייתי במצב כזה שחמישים דקות קראתי את הקריאה, גם בקושי מילה במילה, אומר, קראתי את זה, רק אמרו לי, זה סגולה, אמרתי, סגולות אני צריך, צריך להכין לסגולות. הוא אומר, קראתי, לא יודע כלום, לא יודע מה אני עושה, הוא אומר, קראתי את זה, ככה הוא מספר לי, הוא אומר, אחרי חמישים דקות, אני הולך הצידה, מתיישב שם על איזה אבן, אני הרגשתי קצת עייפות, ישבתי על איזה אבן, הוא אומר, שעתיים וחצי אני לא מפסיק לבכות, כל החיים שלי יורדים לי. אני רואה את כל החיים שלי. הוא לא הבין, הוא בכלל לא הבין מה, מה קורה לו, הוא חשב שזה השפעה של איזה משהו שהוא לקח ל, במסיבה לפני שהוא הגיע לשם, הוא לא יודע אולי זה משהו חוזר איזה איזה נקרא פלשבק חזר לו כל מיני זה, הוא לא ידע מה קרה, את כל החיים הוא רואה, חזר לארץ וחזר בתשובה, מה הוא קיבל שם בעצם? ניצוץ של האור הגנוז, להדל... הוא לא יודע ידל... לא ידל... שרבנו הדליק לו נר חנוכה באותו, בנשמה שלו הדליק לו נר חנוכה, זה אבל בלי של להדליק נר חנוכה, נחל נובע מקור, מקור חוכמה. הצ... הצ... הצדיק מאיר, מאיר, ה... מאיר בנשמות את האור הגנוז וכל חושך מתבטל בפני המקום הזה. הגמרא שואלת שאלה, יש בגמרא במסכת שבת, שם הגמרא שואלת שאלה, מתי מדליקים נר חנוכה? מתי מדליקים? מה? סליחה? לא, מתי מדליקים, לא עד מתי. מה? מי שתשכח חמה. ‫ככה כתוב בגמרא, שתשכח חמה. יש, בין תחילת השקיעה לצאת הכוכבים, יש, נניח, לפי שיטה אחת, רבע שעה בערך. אז יש מחלוקת האם בתחילת השקיעה, ‫אצאת הכוכבים, יש בזה כמה דעות בדבר הזה. היום זה בין 25 ל-5, פחות או יותר. למה דווקא אז מדליקים בני חנוכה? כי כל העניין של העיר את האור הגנוז זה דווקא שכל השמש שוקעת לנו, שכל האור מסתלק מהאדם, מגיע דור כזה שאין לו אור רוחני, אז מדליקים את נר חנוכה לנשמות דווקא בשקיעת החמה, דווקא בלילה, בלילה של, שלפני הגאולה. הגמרא שואלת, בסדר, אז מדליקים נר חנוכה, עד מתי מדליקים נר חנוכה? הכוונה כמה זמן הוא צריך לדלוק הנר חנוכה? מה? עד, <עד> שתכלה רגל מן השוק, הגמרא אומרת עד שתכלה רגל מן השוק אם מי שמדליק לא כמה לא מתי הוא יכול להתחיל ברגע שהוא הדליק בשקיעת החמה אז הגמרא אומרת עד מתי עד שתכלה רגל מן השוק מה זאת אומרת רגל מן השוק מה הכוונה שתכלה רגל מן השוק המשמעות הפשוטה היא שלא יהיו אנשים כרגע יותר בשוק נזכור נזכור שאז בתקופת הגמרא שלא היה חשמל היה שוקעת החמה הם היו עוד עוד קצת עובדים מארגנים את הכל נכנסים לבתים אין מה להסתובב ברחובות חושר ברחובות נכון? אז הגמרא אומרת עד שתכלה רגל מן השוק. שואלת הגמרא איזה רגל? מה זאת אומרת איזה רגל? הכוונה הגמרא בפשטות הגמרא מתכוונת יש יהודים יש גויים את, מה, מה, לפי מה נקבע? אבל באמת זה לא מובן בכלל השאלה. אם, אם צריך לעשות עניין של פרסום הנס ולהעיר את הנס של חנוכה תכלה רגל מן השוק. אין אנשים יותר בחוץ. זה ההבנה הפשוטה. למה צריך לשאול עד, עד איזה רגל? עד, עד, עד איזה רגל של מי? תכלה, ובאמת אז היה חצי שעה אחרי השקיעה כבר לא היה אנשים מסתובבים בחוץ לכן הגמרא אומרת זה חצי שעה, נראה את הסימן היותר מדויק שהגמרא אומרת אבל זה בערך חצי שעה, היום שהרבה יותר מסתובבים מאוחר אז כתוב שיש הרבה פוסקים אומרים כן תדליק עד מאוחר, תדליק, אתה רואה אנשים ברחובות תדליק מה עוד שש שעות תדליק עוד שש שעות, לכן נוהגים להדליק את היום את החנוכה נר חנוכה הרבה יותר מאוחר, ופשוט כל עוד יש אנשים על פי הפשוט, על פי הפירוש הפשוט, כל עוד יש אנשים להדליק נר חנוכה. אז הגמרא שואלת איזה רגל? אומרת רגל, אומרת הגמרא, עד שתכלה רגל לתרמודאי, מן השוק עד אז מדליקים. מי זה תרמודאי? מה זה תרמודי? אומרת הגמרא, יש עם שקראו להם תרמודים, העם שבא מתרמוד, זה מקום שנקרא תרמוד, אבל והתרמודיים עד שיש, כל עוד יש תרמודים ברחובות, ת, תדליק נר חנוכה. מה אכפת לנו מהתרמודים? אנחנו צריכים לעשות להם זה? אנחנו צריכים לפרסם להם את הנס שלנו לתרמודים? אין יהודים, למה צריך תרמודים? שאלה, שאלה גדולה. תרמודים היו מקוששים ענפים, מוכרים ענפים, הם היו מאוד עניים. בעזרת השם לעד ולנטר נצחים הם יהיו ככה. היו מאוד עניים. אז <coughs> <coughs> כל עוד הם מסתובבים ברחובות צריך להדליק נר חנוכה. למה הם הסימן? מה אנחנו צריכים אותם? צריך לדעת מה שלקחו דווקא תרמודאים יש בזה בעצם את כל הסודות של חנוכה כל, כל המאורעות של ההיסטוריה יש בסוד הזה של ה... עד שתכלה רגל של תרמודאים מהשוק, של דווקא התרמודאים קצת נסביר מה, מה עומק הדבר דבר ראשון תכלה רגל מן השוק על פי סודם של הדברים הפנימיות של הדברים מה זה רגל מן השוק מה הכוונה רגל מן השוק עד הנשמות שנפלו לרגליים לרגלין בסוף בסוד העיקוות במשיחה עד, עד, עד שהם יעלו מהשווקים שזה נקרא המקומות החיצוניים אנחנו חייבים לה, להדליק את הסוד של האור הגנוז, נר חנוכה, כדי להעיר את הנשמות, כדי לעורר את הנשמות הכי רחוקות. זה תכלה רגל מן השוק. איך נעורר אותם? איך נעורר אותם? איך נעורר זה תכלה? מה זה תכלה? יש שתי פירושים למילה תכלה. פירוש אחד, עד שיסתיים, לא יהיה יותר רגל בשוק. פירוש נוסף, תכלה זה מלשון לכלות אל, לכסוף עוד. תכניס בהם, בכוח האור הגנוז, תכניס בנשמות האלה שבסוד הרגלים, בשווקים, במקומות החיצוניים, אומר רבנו הרי הקדוש, עד אז תכניס בהם כיסופים לשם, זה תכלה רגל מנשהו. תכניס, ת, תכניס כיליון, הכוונה לכלות, לכסוף, להשתוקק אל הקדוש ברוך הוא, לנשמות שנמצאים בסודה רגלים, בסודה עקבתת המשיחה. כל עוד יש נשמה בשווקים, בנשמה יהודית ב, ב, במקומות החיצוניים, צריך להעיר להם את, את האור הזה. אז זה, זה, זה תכלה רגל מנשהו. אבל למה דווקא תרמודאים? למה דווקא תפסו את התרמודאים? יש מקום שנקרא תרמוד. איפה זה? מה? <סוריה> איפה בסוריה? <סוריה> אז כתוב בספר מלכים כתוב שמי בנה את תרמוד? אתם יודעים מי בנה את תרמוד? <סוריה> שלמה המלך בנה את תרמוד. כתוב בספר מלכים ואיבן את תרמוד. כתוב שם כמה ערים וגם את תרמוד ששלמה המלך בנה את תרמוד. בספר דברי הימים כתוב לא כתוב תרמוד אלא כתוב אמרת, אמרתם תדמור אז אומרת הגמרא תדמור ותרמוד זה, זה אותה עיר זה אותו מקום אומרת הגמרא במסכת יבמות במדרש בעוד כמה מקומות חז"ל מקללים את, הת, את, את העיר הזאת ואומרת ברגע שיחרב תדמור או תרמוד באותו זמן נעשה יום הטובה יום טוב יהיה לישראל ברגע שיהיה שיה, חורבן של ת, תדמור או תרמוד אז יהיה נעשה יום הטובה בפשטות למה אומרת הגמרא הם היו כאלה שונאים של עם ישראל זה כפויי טובה. שלמה המלך בנה להם, הקים להם את כל העיר הזאת. בזכות, בזכות שלמה המלך, בזכות עם ישראל, יש לכם את העיר הזאת. ולא היו שונאים לעם ישראל כמו, כמו האנשי תרמוד. הם היו שונאים אותנו בשנאה מאוד גדולה. אומרת הגמרא, בחורבן בית המקדש הראשון הגיעו שמונים אלף קשתים, יורים בקשת, מת, מתרמוד להילחם איתנו בחורבן בית המקדש ועזרו לבבלים להחריב את ירושלים בבית המקדש השני הם כבר קטנו, הגיעו שמונת אלפים. הגיעו שמונת אלפים להילחם עם גם קשתים, אנשים שהם היו יודעים לראות בחץ וקשת טוב, באו בחורבן בית המקדש השני שמונת אלפים מתרמוד. אז זה, האנשים האלה, הסימן של נר חנוכה הזה עד שתכלה רגל את מן השוק דווקא אותם לקחו, דווקא את העם הכי שנוא בעולם, הם היו ממש נאצים כנגד עם ישראל. ועוד חז"ל אומרים, בפרט שהם היו כפויי טובה כנגדנו. אז ה לכן חז"ל מקללים אותם מאוד. ואין, לא, לא יהיה יום טוב לישראל כאותו יום שיחרב את לגמרי. באותו יום. אחורה, מה, מה הסיבה? הפ הפירוש הפשוט זה בגלל שכמו שאמרנו הם היו שנאים של ישראל. לכן הגמרא מקללת אותם וחז"ל מדברים נגדם מאוד קשה כנגד המקום הזה בגלל שהם כל כך נלחמו איתנו ושנאו אותנו ובעצם זה היה כפיות טובה שעם ישראל בנה להם את, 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 את העיר שלהם ועזר להם ועבדי שלמה הם בעצם הקימו שם אומרת הגמרא במקום במסכת יבמות אומרת הגמרא כל הממזיין מקבלים גרים מתרמוד למה לא? הם כולם ממזרים שמה שם זה מז... הנואפים, הממזרים, המושחתים הכי גדולים, זה בית עמוד. איזה קללות על העיר הזאתי. זה ככה ברכות ברכו אותה, את העיר תעמוד. אומר, אומר הזוהר הקדוש, אומר הזוהר הקדוש, כל מה שאמרנו זה פשט הדברים. הוא האמת, אבל זה פשט. אבל יש בזה סוד מאוד גדול. בדבר הזה יש סוד מאוד גדול. אומר הזוהר הקדוש, בפרשת פנחס בפרשת פנחס אומר הזוהר הקדוש כך ושלמה המלך כידוע היה והחכם שלמה מכל מני, מכל מני קדם באיזה חוכמה הוא חכר, הוא חכר וחכם יותר מכולם שלמה המלך החכים בכוחות אטומה, הבין את כוחות אטומה יותר מכולם לא היה חכם כשלמה בכוחות אטומה, מדוע בעצם שלמה התעסק עם זה שמה, למה לשלמה להתעסק עם זה שלמה היה אדם כל כך גדול ובקדושה כל כך גדולה שהוא למד את כל, כל סודות וחוכמות הטומאה כדי לבטל אותם. אז כל זה בעצם, איזו עבודה, מי יבטל את כל כוחות הטומאה לעתיד לבוא? משיער בן דוד. שלמה המלך בעצמו היה משיער בן דוד, הוא בן דוד, הוא ביולוגית בן דוד. היה לו את כל הבחינה, כל העבודה של משיער בן דוד. ושלמה המלך חקר וירד לדעת את כל סודות הטומאה שיש בעולם. אומר הזוהר הקדוש, והיה לו נשר, שהיה כל בוקר מגיע לשלמה המלך, והיה לוקח אותו, הנשר היה לוקח אותו, שמה, הזוהר מתאר בדיוק איך זה היה, היה לו טבעת מיוחדת, והיה לוקח אותו 400 פרסה, בפשטות 400 פרסה זה 1600 קילומטר, היה לוקח אותו 400 פרסה בשעה אחת הנשר, והגמרא מתאר, הזוהר מתאר בדיוק את כל המעוף שלה, של הנשר, ולאן היה, לאן היה טס עם הנשר הזה, אומר הזוהר הקדוש, היה טס להררי החושך להרעי החושך. שם יש את שתי המלאכים שנפלו שבעצם הם כל התאומה של העולם עזה ועזאל שם הם אסורים כידוע באזיקים מי עד אנחנו יודעים שלמד מהם את העניין של התאומה עזה ועזאל בלעם. לבן ובלעם אז למדו משם. בעצם כל טומאת העולם נמשכת משם מהמקום הזה של, של, של המקום של אב עזה עזה. המקום הזה זה הררי החושך אבל יש לו שם מה השם שלו? תרמוד תרמוד זה המקום לא אומרים שתרמוד שדיברנו קודם זה אותו תרמוד שאנחנו מדברים עכשיו לא בהכרח אנחנו לא אומרים שבהכרח זה אותו מקום אבל או שזה כן אותו מקום או ואם זה לא אותו מקום ואם זה לא אותו מקום ודאי שיש סיבה עמוקה מדוע זה שתי המקומות האלה נקראים באותו שם כדי לגלות לנו לגלות לנו כל הטומאה כל העבודה זרה הכישוף התאבות הכל הכל זה נמשך משמה מעזה ועזהאל מהררי החושך זה נמשך מהמקום הזה המקום הזה נקרא תרמוד תכף נראה למה דווקא השם הזה נקרא דווקא, דווקא השם הזה ניתן לו המקום, שמת... המקום הזה זה מקום ששם יוצא אבל איפה זה מתגלה מאוד באיזה מקום זה מתגלה מאוד בתר... בעיר תרמוד העיר תרמוד לכן יש שם ממזרים וטומאה גדולה ושנאי ישראל מאוד גדולים כי הם בעצם קשורים ומחוברים מאוד להררי החושך, לתרמוד של הררי החושך. זה קשר, לכן זה נקרא באותו שם. אומר הרב מחב"ד, מה זה תרמוד, איזה אותיות זה, מורדת. מה זה מורדת? זה הקליפה, הל"י, הל"ת, שמורדת במלכות השם וגורמת לנו למרוד בשם. כי כל התאווה הידועה והעבודה זרה גורם לכל המרד בקדוש ברוך הוא. קשה לקבל את ההנהגה של השם. השורש שהכל יוצא, זה הכל יוצא משם. הכל יוצא משם לכן זה עומק סוד הגמרא, מה שהגמרא אומרת שעד שתכלה רגל זה תרמודאי מן השוק, מה זה רגל תרמודאי? עד שהנר חנוכה והנחל נובע מקור חוכמה, וכל מי שמתקרב לנחל נובע מקור חוכמה, יתחזק על ידי זה מבטלים את כל הכוח שלהם, כל הכוח שלהם מתבטל על ידי ההתחזקות שלנו, יהודי הולך להתבדד, נוסעים לאומן, מתחזקים עם הצדיק, מתחזקים בתשובה, כל זה מבטל את הכוח של תרמוד זה עומק דברי הגמרא שאומרת עד שתכלה רגל מן השוק, ואז זה תכלה רגל מן השוק דה תרמודאי, עד שיתבטל כל כוח התרמודאי בעולם שזה כל כוח הטומאה בעולם ברגע שזה יתבטל אז מיד נר חנוכה יאיר את האור של הגאולה לילה כיום יאיר אז נדליק נר חנוכה פתאום נראה שזורח את השמש הגיעה השקיעה נדליק נר חנוכה אנחנו נובע מקור הקור של הצדיק יארט את כל העולם אנחנו רוצים רק להגיד לסיום עוד נקודה אחת נקודה מאוד מעניינת בדבר הזה אמרנו קודם שיש שאלה איפה זה תרמוד הררי החושך בפשטות, בפשטות בדרך כלל הכיוון אנחנו לא יודעים איפה זה אנחנו לא יודעים איפה זה הררי החושך איפה נמצאים עזה ועזהל שם הלך בלעם ושם הלך שלמה המלך שלמה הלך, טס עם הנשר אומר הזוהו הקדוש ללמוד את כל חוכמות העבודה זרה כל חוכמות הכישופים כל חוכמות הטומאות כדי זה הוא היה משתמש בזה לבטל את, את כוח הטומאה בעולם יש זה רוחני ויש מקום גשמי שזה מתגלה המקום הזה. מי אמר? מי אמר? מה? כן זה, זה לא לא כתוב שזה המקום שהשבטים נעבדו. זה מה? מה? מעבר לעררי החושך. זאת אומרת, למעשה המושג הזה בא להגיד ששני המקומות נעלמים. אבל בפשטות הם לא נמצאים דווקא שם במקום הזה עשרת השבטים אז באמת אנחנו לא יודעים איפה זה בדיוק קיים הרי החושך יש רוב הדעות זה הולך לכיוון אה, אה, צפון עיראק פרס באזורים האלה שם באיזשהו מקום שם כידוע ערים מאוד גדולים באיזשהו מקום שם זה מובלע שם, באיזשהו מקום לא בהכרח שהעין רואה את זה את המקום הזה רק מה יש כתוב, יש מדרש שאומר שבמקום הזה למה נקרא עם הררי החושך? כי יוצא מהערים האלה עשן ואש שמסתיר את הערים האלה, גורם חושך במקום הזה. עכשיו מה זה מזכיר לנו יוצא אש ועשן מהערים? הר געש, לא הר געש, בפשוט מזכיר לנו בטבע הר געש. השבוע ראיתי דבר מאוד מעניין, יש ספר שנקרא אוצר חיים, כתב אותו אדם מאוד גדול לפני 130 140 שנה והוא שואל את השאלה הזאת, עכשיו הוא חוקר את זה מצד אה, פסוקים בספר, אה, בספר אה, מלכים כי הוא אומר ששלמה המלך היה קשור עם כל המקום הזה, וכתוב וישלוט וא, אה, שלמה מעזה ועד התפסח, יש מקום שנקרא תפסח, מעזה ועד התפסח, והמדרש וה, חולק האם עזה ותפסח קרובים או רחוקים זה מזה, מה, מה, מה הקשר ביניהם יש דעה שאומרים שהם קרובים ואז הוא בעצם שלט גם אם הם קרובים הוא שלט על כל כדור הארץ. הכוונה שתי מקומות אחד יד השני אבל הוא שלט מי, את כל סיבוב כדור הארץ שלמה המלך ויש אומנם שהם רחוקים ואז הם בשתי קצוות העולם עזה ותפסח. השאלה היא עזה אנחנו עוד יכולים לשאר איפה זה אולי אולי זה עזה שלנו אולי יכול להיות שזה עזה שלנו אבל התפסח איפה זה התפסח הוא חוקר את המקום של התפסח הוא מביא ראיות שתפסח זה הררי החושך זה המקום כי עד לשם הגיעה שליטתו של שלמה המלך ואז הוא שאל גיאוגרפית בכדור הארץ איפה נמצא איפה זה נמצא ואז מכוח כמה כמה חקירות שלו כמה מסקנות מתוך כמה פסוקים ועוד קצת ראיות הוא אומר דבר פלא הוא אומר זה נמצא בדרום אמריקה הררי החושך נמצא בדרום אמריקה שלמה המלך היה טס עם הנשר לדרום אמריקה הוא מציין שם הוא אומר שמקום הזה נקרא פתג, פתגניה פטגניה. בדקנו היום, כי פגשתי מכוכב שיבדוק את זה, זה נמצא בברזיל, מה? פטגוניה ארץ האש. הוא כותב את זה, הוא אומר, זה הספר שנכתב לפני 130-140 שנה, הוא כותב פטגוניה ארץ האש, הוא כותב גם שם של יישוב שם, שקיים היום, שם של יישוב שאני שכחתי את השם שלו, אני אסתכל, יש לי את הספר הזה, זה נקרא סנפגיאן או משהו כזה, משהו דומה לזה. ואומר אומר שמה זה הררי החושך ואומר ועל כן יש שם הערים שזורקים אש ועשן ואש ושם יושבים כל כוחות הטומאה. אז שלמה המלך היה כל יום עם הנשר טס מירושלים לשם לומד את כל החורמות וחוזר בחזרה. על כן שלטונו היה עד לשמה אז יש הרבה יהודים ישראלים שהלכו לטייל שמה אז צריך לשאול אותם שאלות אם הם פגשו שם מישהו בזה, בפתגניה, אם הם פגשו שם איזה ש"ד או משהו שם במקומות האלה, אחד מה, מהמזיקים שם במקום הזה. אבל הוא, הוא מביא שם ראייה גם, הוא אחד הראיות, הוא מביא כמה ראיות, אחד הראיות הוא אומר, ואל תתפלא, אל תתפלא שהי, שהיו כאלה שיכלו לעבור, את ה, הגיעו ליבשת אמריקה. כי לכאורה הרי בתקופה הזאת מי הגיע ליבשת אמריקה? אז אומר, אל תתפלא, אומר כתוב שיש ספר שנקרא ספר יוסיפון וזה היסטוריה יוסיפון חי בסוף בחורבן בית המקדש השני, הוא היה אדם מאוד חשוב, היה אחד הלוחמים הגדולים, סיפור שלם הספר יוסיפון והוא כתב היסטוריה, הספר היסטוריה שלו מאוד מאוד מדויק, בתוך הספר יוסיפון הוא מזכיר את המסעות שעשה אלכסנדר מוקדון, אלכסנדר מוקדון היה לפני יוסיפון כמה, כשלוש מאות שנה לפני, ארבע מאות שנה אפילו לפני יוסיפון אבל אלכסנדר מוקדון הוא היה בארץ והוא היה בקשר עם שמעון הצדיק שהיה כהן גדול והוא סיפר לשמעון הצדיק את המסעות שלו ובספר יוסיפון הוא כותב את המסעות שעשה אלכסנדר מוקדון אחד המקומות הוא הגיע עד הודו זה ידוע שהוא הגיע עד הודו וראה הרבה דברים, הוא היה כל הזמן הוא היה מטייל בעולם במלחמות אבל כל הזמן היה נע בעולם הוא מספר, אלכסנדר מוקדון סיפר שהוא הגיע למקום שנקרא מדינה ששולטים בה אנשים ואיך נקראת המדינה הזאתי? אמזונס. המדינה הזאת... אומר הספר אוצר חיים מה, לאן הוא הגיע אלכסנדר מוקדון? איפה זה המדינה הזאת? הוא אומר זה נער אמזונס בדרום אמריקה. אומר, עוד ראייה שהיה מי שיכל להגיע לייבש את אמריקה באותה תקופה. אומר אלכסנדר מוקדון הגיע. שלמה המלך היה הראשון ואחר כך גם אלכסנדר מוקדון הגיע לאותו מקום. וזה נער האמזונס. אז, אז יש לנו עוד ראייה זה לא הראייה הראשונה אבל עוד ראייה ששלמה המלך היה באיזה היה באמריקה בדרום אמריקה היה שמה אז מה שישראלים עכשיו נוסעים לדרום אמריקה לטייל זה הכל מכוח זה הם רוצים להתחקות אחרי המסעות של שלמה המלך ללכת בעקבות אבותינו זה נקרא בדרכי אבותינו הולכים אבל לסיום לספר סיפור מעניין אני לא יודע אם סיפרתי את זה פה לפני שנה וחצי אה, הגיע בחור שחזר ממסע מאוד ארוך באמריקה בעיקר בדרום אמריקה והוא סיפר לי ששם נתנו לו איזה סוג של בעצם הלכה למעשה זה סם אבל זה זמן זה סם שעושים את זה בעבודה זרה של האינדיאנים באמזונס אז זה נקרא הסם הזה נקרא תאוואסקה אולי קצת שמעתי את השם הזה זה דבר מאוד לא פשוט הדבר הזה מה? שמעתי <laughs> אותם <laughs> לא אומרים על זה תאמורו כי טוב השם, נכון? לא, על זה לא אומרים. <laughs> <laughs> אז, אז הבחור הזה עשה את זה חמש פעמים. הוא בחור מאוד מאוד פיקח, חכם כזה, חוקר כל דבר, אוהב ללמוד. הוא סיפר לי שהוא שאל, זה היה לפני שנה וחצי, הוא סיפר, שאל, הוא שאל את הכמרים האינדיאנים, זה נקרא שמאנים. הוא שאל אותם, מאיפה אתם יודעים להכין את התה הזה? לה, מה השאלה? השאלה שלהכין את זה צריך שתי צמחים. וחייבים רק, רק שתי הצמחים האלה ובמינון מיוחד ובדרך בישול מיוחד מכינים את, זה, מכינים את זה, אי אפשר להכין את זה בשום דרך אחרת. באמזונס אתם יודעים כמה סוגי צמחים יש? אפשר לבדוק את זה במכשיר הלא חכם הזה, בכמה זה. יש עשרות אלפי מיני צמחים, עשרות אלפי מיני צמחים יש באמזונס. הוא שאל אותם, אבל הוא סיפר לי, הוא שאל את השמנים, האינדיאנים, הוא אמר להם איפה אתם יודעים להכין את זה? מאיפה אתם יודעים לקחת בדיוק שתי הצמחים מתוך שלושים אלף מיני צמחים לקחת דווקא את שני המיני הצמחים האלה לדעת איך להכין לעשות זה תה מיוחד והם עושים את זה כל ליל שישי זה נקרא תיקון ליל שישי אצל האידיאנים שם ביערות של האמזונס זה טקס דתי שלם הם עושים את זה שותים את זה הולכים לטייל שם בין הכוכבים של האצילות קליפה, שם הם מטיילים שם עם התה הווסקה אז הוא שאל אותם שאלה הזאת אתה יודע מה שהם אמרו לו השמנים האלה האידיאנים תשמעו הם, ככה הם אומרים לו הוא אמר לי את זה לפני שנה וחצי כי מקובל אצלנו בשבטים מדור לדור שקינג סלומון היה אצלנו והוא לימד אותנו את הדבר הזה וזה לפני שנה וחצי הוא אמר לי את זה איך שהוא אמר לי את זה אמרתי לו שלמה המלך היה בדרום, בדרום אמריקה <laughs> לא שמענו שכבר היה זה, <laughs> נסיעות <laughs> לטסים <למה>? חכמים <laughs> כן אבל, אז מיד שהוא אמר לי זה ישר לקחתי את התוכנה של אוצר החוכמה, ישבתי כמה שעות, אמרתי אני, אני רוצה לראות אם יש לנו מקור לדבר הזה, אז באמת מצאנו ארבע מקורות, ארבע מקומות שכתוב שלמה המלך היה באמריקה, התייר הראשון שאנחנו יודעים בעולם שהיה באמריקה זה היה שלמה המלך, זה לא קולומבוס גילה את אמריקה, אז, זה אחר כך, זה הרבה שנים אחרי זה, יש כמה וכמה מדרשים מפורשים ששלמה המלך היה באמריקה, בדרום... באמריקה בכלל, עכשיו לפי הספר אוצר חיים מסתבר שהוא היה בדרום אמריקה כמו שהשמנים האלה האינדיאנים מהאמזונס אומרים והוא כותב בספר אוצר חיים כותב שהוא היה באמזונס שלמה המלך כמו שאמרנו באיך זה נקרא השם הזה אמרתם פטגוניה פתג... פטגוניה בארץ האש שלמה המלך היה שם אז מישהו שאל אותי הוא אבל שלמה המלך בשביל מה בשביל מה שלמה המלך עשה את זה מה לשלמה המלך עכשיו בכלל לטוס לשם טוב, או יש שם הררי החושך, שם יושבים על זהב הבזל, קודם כל זה טוב אם הם יושבים שם, זה קצת מרגיע, הם לא, לא קרובים אלינו, זה כבר איזה בשרה טובה קצת, אבל, אבל מילא הוא הלך לשם בשביל, בשביל ללמוד, אז מישהו שאל אותי, אבל תגיד, בשביל מה הוא לימד אותם את העשבים האלה? למה, למה הוא לימד אותם את הדבר הזה? למה יש, יש באיזה דבר מאוד עמוק, שצדיקים מאוד גדולים כדי להפריש את הקדושה להרחיק את הטומאה כוחות הטומאה מהקדושה לימדו את ה... לימדו גויים אמרו אתם מה אתם רוצים טומאה הנה אני אלמד אתכם רק לאכול את דרככם בזה הם בעצם עשו בירור מי הראשון שעשה את הבירור הזה שאנחנו יודעים עליו? אברהם אבינו בדיוק הוא. וישלח את בני הפילגשים ארצה קדמה הוא שלח אותם לזה, ונתן להם מתנות ותן להם מתנות מה המתנות? שמות טומאה אומר להם לכו לשם, לכו להודו, לסין שם היפן, יפן, לרותיסקוי מה שמותו מה שלכם, כל זה זה להפריש, להבדיל בין הטומאה לקדושה. לכן, אמנם זה לא כתוב, לא ראינו את זה כתוב שהוא לימד אותם את הטרוואסקה, זה לא כתוב במדרשים, זה הדבר הזה. אבל, אבל הוא, כן, אפשר להבין, אם זה נכון אפשר להבין את זה, שבאמת הוא עשה את הפעולה הזאת, שלמה המלך, כדי זה. כדי להרחיק אותם, נתן, זה, יש איזה בחינה כזאת, לכו תתעסקו עם הטאווסקה שלכם, אל, ת, אל תתפשטו בעולם. זה גורם לבן אדם להיות שם בתוך היערות, לא לצאת מהיערות. אולי זה דרך, דרך של בירור, הדבר הזה. אבל אחרי זה, התעורר, התעורר שאלה, האם יש לנו איזה מקור ששלמה מלאכת התעסק עם עשבים? יש לנו איזה מקור לזה? השמנים האינדיאנים, עם כל הכבוד להם, זה עדיין לא מקורות זה. אז, אז באמת הייתי... מדרש שמלכת שבא הרי היא באה ושאלה, היא רצה לדעת עד כמה שלמה המלך גדול בידיעת כוחות הטומאה. אז כתוב שהיא שאלה אותו המון המון שאלות. הייתה איזה מכשפה גדולה ועובדת עבודה זרה גדולה מלכת שבאה. היא שאלה את שלמה המלך את כל השאלות שהיא ידעה בטומאה, הכל הוא ידע לענות לבו, הוא לימד אותו דברים חדשים. זה, זה הסיפור של מלכת שבאה. שוב פעם, זה כל זה להוציא את הניצוצות הקדושה ולברר את הקדושה מהטומאה. אבל ראיתי מדרש קודם מפורש שהביאה לו הרבה מיני עשבים שעושים, שפועלים פעולות רוחניים כדי, זו המתנה שהיא נתנה לו, אחת המתנות שהיא נתנה לשלמה המלך על, ה... על הידיעה שלו, אז מסתבר שגם הוא הביא גם בעשבים שלמה המלך את הדבר הזה. כל זה שלמה המלך התעסק כדי להרחיק את הטומאה מהקדושה, לה... נהפוך הוא. הוא, הוא ירד לברר את זה כדי לעשות בירור בעולם, הוא אמר, הוא ידע, שלמה המלך ידע שחייב להיות הפרדה בין הקדושה לטומאה ואז אנחנו נזכה להיות מופרדים נוכל להביא את הגאולה ואז נתקן גם אותם יימשך תיקון גם עליהם אבל היה צריך להיות את הבחינה הזאת כתוב על זה שהוא עשה הרבה הוא פחד מאוד להתעסק עם זה הוא, הוא, עשה, אמצעי, הוא, שמה, הוא עשה אמצעי שמירה מאוד גדולים כדי לא, לא להינזק הכל זה לתיקונים בוודאי שלמה המלך מה לא ולטוי לכל, חס ושלום, שלמה זה קודש הקודשים, הוא לא עשה שום דבר, נהפוך הוא, הוא רצה, הוא ידע שיש לו עבודה של משיח, הוא בן דוד, והוא רצה לתקן את כל, כל הטומאה בעולם, ואת כל ניצוצות הקדושה להוציא מהטומאה ולתקן אותם, כל כוונתו הייתה אך ורק לשם העניין הזה, ששלמה המלך, מעולם לא הייתה לו שום כוונה אחרת, מה? בוודאי, בוודאי, זה ודאי זה יודא שזה לא היה תאווה בעלמא של שלמה המלך, אין ספק.